הוא אמר בצורה מאוד חד משמעית, אם הם אומרים זה נכון, הם זה חז"ל, אבל אני לא מצאתי שום מסורת אמת אצל חז"ל. כשאתה שואל אותם איך אתם לא מכירים את כלי המשכן, אז הם אומרים, תראה, יש דברים שנשתכחו עם השנים, אז יש מסורת או אין מסורת. ברגע שהפרשנות מנוגדת והפוכה לטקסט, הרגע שאיבדנו את העוגן, איבדנו את השורשים שלנו. לא, לגבי מה המקורות המקודשים? מה נחשב קדוש? התורה שלנו הכתובה היא קודש הקודשים. א' כל, הדברים שלך יפים מאוד, אני נהנה, תודה רבה. אבל הקשר הלוגי פה הוא מדהים, הרי אתה אומר שהתורה מקודשת, ואז אתה נכנס ב-200 קמ"ש על המסורת של חז"ל, אבל אתה יודע שהתורה מקודשת רק בזכות חז"ל. כאשר אתה מכבד את האלוהים ואת הכתוב, אתה לא יכול להוציא פרשנות שהיא הפוכה לכתוב. אני רוצה את הדקה שלי בשביל לשאול אותך שאלה ברשותך. אתה לא חייב לענות, כי זו שאלה קצת אישית, אבל היא תעזור לי להבין אותך יותר טוב. אתה שומר שבת היום באיזשהו מובן? כן. במה זה בא לידי ביטוי? למעשה מקיים את כל מצוות התורה כפי שהן כתובות. אני אשמח לדעת איך כתוב שבת. בוא ניקח דוגמה, בסדר? שלום, היום בפודקאסט על משמעות אנחנו נעסוק בדיון רעיוני, דיבייט, בין הרב גיא אלאלוף, שלום. שלום תמיר, מה שלומך? שלום רונן. לבין רונן כהן. תודה רב, תודה רבה. הדיון, דיבייט, יהיה באמת סביב הנושא של תורה, ויש בתורה, או באופן כללי במסורת ישראל, הרבה מאוד רבדים והרבה מאוד מקורות, ואני חושב שהדבר הכי נכון יהיה שרונן יציג בעצם את הצד שלו, את התורה שהוא מלמד, וככה נוכל, גם מי שלא מכיר את הדיון וגם מי שלא מכיר את העולם תוכן הזה של התורה שרונן מלמד, להכיר, ולאחר מכן אנחנו נעבור לדיבייט ככה שהוא יותר סביב נושאים קונקרטיים ועיסוק בהם. רונן. שלום לכולם. 60 שניות על עצמי לפני שאני מדבר על התורה, איך הגעתי בעצם לתורה. אז למעשה הייתי איש צבא קרוב ל-30 שנה, כמעט כולם בחיל המודיעין, שילוב של תפקידי שטח ומחקר, והחל מ-2011, 13 שנים, 14 שנים האחרונות, יצאתי לפנסיה והקמתי חברה שעוסקת פחות או יותר באותם תחומים שעסקתי בצבא בענייני המודיעין. לתורה ובכלל האמונה וכל מה שקשור נמשכתי כבר מילדות, תמיד קראתי, התעניינתי, אבל פעם ראשונה שפגשתי משהו יותר מסודר היה דווקא באקדמיה, בלימודי התואר הראשון, כשכל הקצינים באמן הולכים ללמוד מזרחנות, ערבית, אסלאם, אני בחרתי במחשבת ישראל, למדתי את התואר הזה באוניברסיטת חיפה, היה שם שילוב של הכל מתלמוד, נגיעה יחסית מאוד מצומצמת, יותר פילוסופיה, רמב"ם, כוזרי, מורה נבוכים, אחרים, וקבלה בכל התקופות מעת עתיקה עד ימינו. המשכתי בלימודים האלה באופן עצמאי לאורך שנים, אבל רק כשהשתחררתי ב-2011 התחלתי תהליך של מעבר בוא נאמר מהמחשבות, הדיבורים, התיאוריות לפרקטיקה למעשה, והתחלתי תהליך של חזרה בתשובה, כפי שכל אדם מישראל מכיר, הולכים למקורות המוכרים והידועים. התהליך היה מאוד מאוד ארוך, הדרגתי, צעד קדימה, צעד אחורה, אבל לאחר כמה שנים, שכבר הייתי במניין בית כנסת והתקרבתי לשבת וכל מיני דברים, אבל המעבר האמיתי המלא, כמו שאומרים, היה סביב הקורונה. ואז למעשה הייתי דתי כפי שכולכם מכירים בחזרה לתשובה. לאחר כשנתיים, 3, רציתי להעמיק, למרות שלמדתי גם עם רב אישי וגם בלימודים שהם סביב התקופה הזו, לימודים תורניים, אבל רציתי משהו יותר מעמיק, והלכתי ולקחתי קורסים שקשורים לחב"ד, וזה כביכול, זה לא כביכול, זה הסמכה לרב, אבל לא מטעם המדינה, אלא מטעמם, ויש קורסים, לקחתי את 2-3 קורסים הראשונים, זה היה גם אונליין וגם בפגישות, ושם ככל שצללתי, כך יותר התרחקתי, וזה היה השלב למעשה שהתחלתי מה שאני קורא לחזור לתורה. לחזור לתורה כי ראיתי שלמעשה כל מה שקשור לתורה שבעל פה מסורת חז"ל זה מנוגד והפוך לתורת משה וישראל. אפשר לומר ששנתיים, יותר, 3 שנים אני כבר מלמד במה שנקרא תורה.
וזה תהליך, זה לא משהו שהוא שחור ולבן, זה תהליך הדרגתי, אני קורא לזה לקלף, לגרד החלודה, כיוון שדברים שלמעשה לא היו קיימים לאורך דורות, אז נדרשים לשחזור, זה כמובן לא פשוט. אחד המשימות העיקריות היה לשחזר את לוח השנה הקדום, אותו לוח שניתן לנו ביציאת מצרים, ערב יציאת מצרים, ולהתאים אותו לתקופתנו. זה לקח לי תקופה ארוכה של שנתיים, עם המון מחקר מכל המקורות שאפשר למצוא. והחלק השני זה כמובן כל מה שקשור לתורה ביום יום. בזה אני מתמקד. המשפט סיום זה שהתחלתי, לא חשבתי לרגע שאני עושה משהו שהוא מעבר להציג לקהל, למאזינים, למי שיחפוץ את מה שאני לומד וחוקר, אבל איכשהו התפתחה לאט לאט קהילה שאני קורא לה דת בני ישראל, מתוך התורה, אנחנו כעדה, מלשון עדות חיוב שלנו בברית עם האלוהים, וזה התפתח עד כדי כך שכבר התחלנו לעשות לפני שנתיים חגים, והקהילה הולכת וגדלה, אני מלמד גם באופן פרונטלי, גם אונליין, המון אנשים בשיחות יומיומיות, ומעלה את התכנים שלי בכל הרשתות, בעיקר ביוטיוב, שזה דברים קצת יותר עמוקים, יותר ארוכים, ודברים קצרים, פחות שאפשר להתעמק בהם בטיק טוק, ושתי קבוצות של שאלות ותשובות בטלגרם ובוואטסאפ. אז זה הכי קצר. כן, נעשה עוד איזה משהו מקדים, כי אתה בעצם גם בגלל שבסוף התגלה בציבור הרחב האמונה שלך וזה, אז שילמת לזה גם מחירים, נקרא לזה, בתחום שסביבו מכירים אותך, הרי מכירים אותך סביב התחום הביטחוני, ואתה בזמן המלחמה הצגת בהרבה מאוד במות את מה שיש לך להגיד על המצב מהניסיון המודיעין שלך, והחליטו גורמים כאלה ואחרים, גם בערוץ 14, אבל גם בעוד מקומות, לא במקומות רשמיים, אבל אין ספק שמהרגע שהתחלתי ללמד בשיטה שאני מלמד, שזה להיצמד לתורה הכתובה, לדברי אלוהים חיים, ספקתי המון כללות, איומים על הילדים, פולסא דנורא. אני לא מדבר על כאלה בודדים ברשת שעולים באיזה כתובת לא מזוהה, אלא על גורמים מאוד מאוד משמעותיים. דווקא אני אומר לחיוב שנשארתי בקשר מאוד חברים, רבנים שלימדו אותי ושהייתי איתם במניין של הבית כנסת, ואנשים של המניין, אנשים יקרים לליבי, ואני יודע להתמודד ולהתווכח איתם בצורה יפה, אבל היו המון גורמים שניסו לפגוע בצורה כזו או אחרת, המון איומים, וכן, הדבר היותר מפורסם זה ערוץ 14 שלמעשה החליט להדיר אותי מכל שידוריו, אפילו שהייתי שם דמות די משמעותית בגלל האמונה שלי. אולי אני אומר שזה אולי פחות האמונה ויותר העובדה שאני מדבר על זה, מחצין את זה, כי אני חושב שאם הייתי... למה בשידורים אתה בדרך כלל מדבר ביטחונית? מעולם לא דיברתי באף ערוץ טלוויזיה או רדיו, באף אחד, מעולם על האמונה שלי. כל מה שקיים זה אך ורק בערוצים הפרטיים, אבל זה צורם להם, כי אני חושב שהם יותר נוח להם עם אתאיסטים חילוניים שנמצאים בלא מעט תוכניות בערוץ 14, מאשר עם מישהו שבעצם מדבר על האמונה שלהם, על המסורת, על חז"ל, על התורה שבעל פה. כנראה זה סוג של קו אדום שקשה לבלוע. אבל אני גם מקבל את העניין הזה שזה ערוץ פרטי בבעלות פרטית, ומי שהחליט זה הבעלים של הערוץ, וזה זכותו כי זה ממונו. לגמרי. טוב, אז נעבור לדבר בעצם על נושאים. הכנו פה נושאים שבעצם יכולים להעביר את התמונה. ככה, אם אני צריך בצורה מאוד מאוד גסה להגיד על מה הדיבייט, זה בעצם האם התורה זה רק התורה, או האם התורה זה גם חז"ל וכל שאר המסורת הרבנית. זה ככה בקווים מאוד כלליים. אני חושב שהנושא הראשון שנפתח... אם יורשה לי, סליחה שאני קוטע, כי זה חשוב, המון אנשים שמקשיבים לי, מייחסים לי כל מיני שיוכים עדתיים, קראי, שומרוני, צדוקי, שזה כבר
כמובן עוד מתקופת הבית השני, ומה שאני רוצה להגיד לפני הדיבייט, וזה חשוב, שאני לא שייך לאף עדה, כלומר לא בגלל שאני לא שייך לאף עדה מרצון שקשור לעדה, אלא באמונה ובקיום המצוות, אני לא יכול להתחבר לאף לא אחד, לא לצדוקים, לוחסן ביתוסים, במי שהיה אז בזמנו, לא לקראים של היום, ולא לשומרונים, גם שאני מכבד ואוהב ומעריך את כולם, אבל זו לא הדרך שלי. אוקיי, זה בעצם, אפשר להגיד, עצמאי, בין 3 שנים, פחות או יותר, זה קשור איכשהו לרחל ליאור? לא, זה לא קשור, אין ספק שלמדתי ממנה המון בעניין של הלוח שנה, לוח 364, אבל עשיתי לו את ההתאמות הנדרשות. אז זה הנושא הראשון שאנחנו נדבר עליו, נושא שנקרא לוח השנה, שמש, ירח, החיבור ביניהם, ואנחנו נעשה את זה ככה, שנושא אחד, אתה תפתח, רונן, ונושא שני, הרב גיא יפתח, ולסירוגין וכן הלאה וכן הלאה, יהיה גם זכות תגובה, וזכות תגובה על התגובה. אז לוח השנה. כן, אז לפני לוח השנה אולי גם מילת פתיחה שלי. קודם כל, אני מאוד מצטער לשמוע על מה שאתה עובר ושעברת. אני חושב שזה נורא והיום, ושאנחנו צריכים לנהל דיונים בצורה חברית ופתוחה. אנחנו חיים בעולם שאחד היתרונות שלו זה היכולת להביע דעתך, לשמור על חופש הביטוי. מאוד מצער אותי, שלא נותנים לך להתבטאות, וקל וחומר בנושאים אחרים שלא קשורים לאמונתך. אז קבל את התנצלותי בשם האנשים שעושים את זה, למרות שאני כמובן לא קשור לאף אחד מהם. אני כן רוצה לומר מילה, זה נורא מעניין, אני שם שנייה את כובעי, חוץ מזה שאני גם רב, אני גם קצת חוקר דתות, יהדות, נצרות, את היחסים ביניהם, בארצות הברית כל שבוע קמה כנסייה חדשה. זו תופעה שאנחנו מכירים אותה היטב, פעם בשבוע בערך קמה עדה דתית חדשה, זה מרתק, זו תופעה דתית שאנחנו מכירים אותה, ואנחנו בוחנים אותה, ואנחנו שואלים למה זה קורה, למה פתאום בא בן אדם ואומר, עד אליי כולם טעו, ולנו ביהדות כמעט אין את זה. אז הנה עכשיו בא רונן פה, עם כת יהודית חדשה, לא היה לנו כת, אולי איזו מילה לא יפה, אני לא מתכוון במובן השלילי, עדה יהודית חדשה, או ישראלית חדשה, זה דבר מרתק, זה דבר מעניין. כמובן צריך לשאול על המוטיבציה לזה, זאת אומרת, איך יכול להיות שאף אחד לא יודע את האמת, במשך 2000 שנה, נתת פה נאום מרשים מאוד, אמרת, אני לא צדוקי, אני לא קראי, אני לא שומרוני, אני ודאי לא יהודי רבני, אז הוא לבדו ואין ביתו, לא האלוהים, אלא רונן כהן, שבעצם הוא היחיד בעולם שגילה וחשף את מה שאף אחד לא ידע, במשך אלפי שנים. זה דבר מדהים בעיניי, דווקא בגלל שאני מתרשם שאתה אדם מלא בענווה ולא חושב שיודע הכל, אז באמת מעניין אותי, לפני שאנחנו מגיעים צוללים לנושאים, ברשותך תמיר, לפני שצוללים לנושא ממש מעשי, מעניין אותי לשאול אותך שאלה, הייתי אומר, על גבול הפילוסופית, פסיכולוגית, תיאולוגית, אתה באמת חושב שיכול להיות שאף אחד לא ידע את האמת, יש אלוהים בשמיים, בזה אתה מאמין, אני מבין, נכון? יפה, אז אתה אומר שהאלוהים הזה ננטש, נזנח ונעזב למשך אלפי שנים, ואף אחד לא ידע על הדרך הנכונה לעובדו, עד שהגיע רונן כהן לפני 3 שנים, בשנת 2022, וגילה את זה. אני מבין, נכון? אתה מבין נכון, רק ההגדרה היא קצת שונה. קודם כל אני תמיד עונה לכל אלה שמדברים בצורה הזו, שזה לא רונן כהן, זה התורה. דבר שני, בוודאי ידעו את זה, בוודאי עד דור יהושע ועד סוף דור יהושע והזקנים שמתו. אז אתה מתקן אותי, זה לא 2000 שנה, זה 3300 שנה. כן, אני מתקן אותך, לאחר דור יהושע התחילה ההתבוללות המשמעותית של בני ישראל בעמי כנען, שזה למעשה הפרת הברית, וזה הלך והידרדר יותר ויותר עם המלכים, ובעצם המסמר האחרון היה חז"ל. עכשיו אני לא טוען שלא ידעו, אני חושב שחז"ל, או אם אני אתקן את עצמי, כת הפרושים, הראשונים שעוד יצאו מבבל ונלחמו במהלך הבית השני מול כתות אחרות, הם בוודאי ידעו. הם ידעו כל מה שהם עושים, הם ידעו שמשנים את לוח השנה, רבי עקיבא עשה את זה במודע, ועוד אחרים, והם עשו את מה שעשו מתוך הרצון לשלוט, ולהחליף למעשה את מה שלא היה. אני לא אומר לשלוט במובן הרע אגב. הכהונה התרסקה, בית המקדש או המשכן כבר לא היה קיים, ונוצר חלל עצום
הוא התחיל בגלות בבל, אבל יכול להיות שעד אפילו לפני, והחלל העצום הזה מישהו היה צריך למלא אותו, והם מילאו אותו. אלו שבאו לאחר מכן... רגע, אני רק לא בטוח שהבנתי, אחרי יהושע או בזמן חז"ל? יש הבדל של אלפי שנים. אז 300 שנה. ציינתי 3 נקודות בזמן של הידרדרות. הראשונה לאחר דור יהושע, תרצה, זה תקופת השופטים לרבות שמואל, שזו הידרדרות של התבוללות ועבודה זרה. זה החריף בתקופת המלכויות של מלכות יהודה וישראל, שאני לא רואה שום הבדל ביניהם, והחתימה הסופית בהידרדרות האחרונה היא חז"ל. עכשיו, האם זה משהו שהוא בכוונת מכוון? אז המלכים בוודאי, כי הם רצו למלוך, והמלוכה היא מלוכה כמו המנהיגות שאנחנו רואים היום בממשלה ובממשלות, שהיא גוברת על הכל, וההון והשלטון והשחיתות. לאחר מכן שהגיעו חז"ל, אני חושב שהיה פער עצום של חוסר היכרות של התורה לאורך כל התקופה הזו של בית ראשון ולפניה שופטים, והם מילאו איזשהו חלל. עכשיו הם עשו במודע המון דברים, ואלו שבאו כבר לאחר מכן, ומן הסתם כבר היינו פזורים ברחבי הגלות, בוודאי לאחר מרד בר כוכבא, אז הם כבר למעשה ינקו מהיסודות של הראשונים, של כת הפרושים, ובעצם זה נמשך עד היום, והיה קל, כי 2000 שנות גלות עשו את שלהם. אז אנחנו נחזור לנושא. אוקיי. 5 דקות שהיו עכשיו, ככה של משהו מקדמי, יפה וטוב. גישושים. לא, גישושים, אנחנו נחזור לנושא. הנושא הוא לוח השנה הירחי, הוא לוח השנה השמשי, בעצם הבמה שלך, ויש לך כאן שרון. אם אתה רוצה להפנות שאלות לרונן או כל דבר אחר, על חשבון הזמן שלך. יש כאן שעון, 5 דקות, הוא גלוי מול העיניים שלך, והתחיל כבר. אז למעשה אין דבר כזה לוח שנה שמשי. בסדר, צריך לומר, השנה היא שנה שמשית באופן טבעי, זאת אומרת, אין לנו אפשרות למדוד אחרת, על פי עונות השנה, אבל החודשים נמדדים על פי הירח. המילה בתורה, כן, נקראת חודש, נקראת ירח, המילה ירח, יש אותו חודש, למשל, החודש מר חשוון, זה וואר חשמן, החודש השמיני, חודשים נמנים על פי הלבנה, אפילו במילה חודש, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, חודש זה התחדשות, ההתחדשות של הלבנה, בכל האזור שלנו, בכל המחקרים ההיסטוריים, אנחנו רואים שבעצם מדדו על פי הלוח הירחי, גם בבבל, זאת אומרת, לא היה איזושהי התבוללות, כמו שרונן אולי טוען, מכיוון שכשירדו לבבל לא היה איך להתבולל, הלוח היה אותו לוח שמערבב בין יסודות ירחיים ויסודות שמשיים, כמו הלוח שלנו היום. מאיפה עלה הנידון המשעשע הזה על לוח השנה השמשי? אז יש פרופסור רחל אליאור, צריך לומר עליה איזה מילה, בסדר? כי שומעים פרופסור, זה נשמע נורא מרשים, נכון? רחל אליאור היא פרופסור באמריטה באוניברסיטה העברית, שרוב מחקריה בשנותיה התמקדו במחקר החסידות, קבלה בספרות היכולות והמרכבה, אחרי זה בעל שם טוב, קבלת חב"ד, בשלב מסוים של הקריירה שלה מאוד מאוחר, ובניגוד להתמחות שלה היא פונה לחקור את מגילות מדבר יהודה, ספר היובלים, דברים כאלה, וספר היובלים זה ספר עלום, שיש 15 אזכורים קצרצרים שלו במגילות קומראן, ואז היא יוצאת עם כמה טענות שבעצם אין אף חוקר כמעט שמקבל אותם. אחת הטענות זה למשל שהאיסיים לא היו, האיסיים אין דבר כזה איסיים, על מגילות מדבר יהודה. הטענה שנייה זה שהלוח בעצם של ספר היובלים, שהוא לוח שמשי, הוא היה הלוח הקדום של ישראל, נגדה יוצאים כמעט כל החוקרים, המפורסם שבהם, מי שרוצה, אפשר לעשות גוגל, פרופסור בצלאל בר כוכבא, מאוניברסיטת תל אביב, כותב באופן חריף מאוד נגד התיאוריות של אליאור, הוא גם שם את האצבע על הנקודה שהיא בעצם לא חוקרת מגילות, אין לה באמת עסק במגילות, זה תחביב, זה לא המחקר הרציני שלה. ספר היובלים זה ספר שנשאר לנו ממנו תעתיק דרך הנוצרים, בשפת הגז, ספר מאוד מאוד מוזר מהרבה בחינות, לא מתקשר כמעט לשום דבר אחר, אפילו בספרים החיצוניים, כל שכן בספרי המקרא, אבל כל זה רק הקדמה פשוטה לדבר החשוב באמת. אי אפשר לשחזר לוח שנה שלא במסורת. הכוח הגדול של לוח שנה הוא כוח המסורת, זאת אומרת, איך אני יודע שאת ראש השנה אנחנו נחגוג באלף תשרי? פשוט כי חגגנו אותו כך גם בשנה שעברה.
זאת אומרת, כדי לשנות לוח שנה צריך רפורמה אדירה, זה לא דבר ששוקע, זה לא דבר שמתמוטט, זה לא דבר שקורס, ואין שום סיכוי שמישהו יכול לבוא בחוץ ולהגיד, חברים, עד עכשיו טעינו 3,300 שנה או 2,000 שנה, לא משנה, כי זה ברור שאנחנו כבר לפחות 2,000 שנה בלוח שלנו, בסדר, יש לזה עדויות, זה לא דבר שהוא שנוי מחלוקת, אני מניח שגם אתה מסכים, ולכן כאן מגיעה שאלת השאלות, בעצם כל תורה בעולם, יש לה תורה שבעל פה, כל תורה בעולם, אי אפשר ליצור מסמך חוקתי, לא אדם ולא אל, שלא תהיה לו פרשנות שהיא תורה שבעל פה שבאה יחד איתו. ניקח דוגמה פשוטה, החוקה האמריקאית, החוקה של ארצות הברית, בסדר, מתחיל מיד אחרי שמסיימים החוקה, מסמך מרשים לכל דבר ועניין, מתחילים תיקונים, התיקון הראשון לחוקה של ארצות הברית, הפרדה בין המדינה, התיקון השני של נשיאת נשק, זה דברים שהם מתפתחים באופן אוטומטי וטבעי, ובעצם כך גם התורה אי אפשר לקחת טקסט ולחשוב שאין לו פרשנות. המעשה שלנו הוא מעשה פרשני תמיד, לוח השנה שלנו הוא לא נובע מפרשנות הטקסט, אלא נובע ממסורת, שהטקסט משחק בתפקיד משני ביחס למסורת עצמה. זאת אומרת, כשאני בא ללמוד על לוח השנה, אני פונה קודם כל למסורת, ואחרי זה מנסה למצוא את המסורת הזאת בתוך הטקסט. מכיוון שהמסורת, התורה שבעל פה, חשיבותה עולה בהרבה על המילים הכתובות, שהן אינם אלה המילים כתובות. יש פרשנות נוצרית למילים הכתובות האלה, יש פרשנות שמרונית, יש פרשנות צדוקית, כמו שאמרנו פה, יש פרשנות קראית ויש פרשנות נאו-קראית, או איך שלא נקרא לקבוצה, עוד פעם, אני לא רוצה להשתמש בכינויים מעליבים, כי אין לי שום מטרה כזאת, אבל זה בכל אופן פרשנות שהיא לא מתבססת על מסורת, ומבחינתי היא חסרת משמעות. אוקיי, אז 5 דקות של הרב גיא, עכשיו רונן, 5 דקות על לוח השנה. כן, אז אני קודם כל אנקה את השולחן מפרופסור רחל אליאור, שכבודה במקומה מונח, אבל היא לא רלוונטית לדיון, והרב התייחס רבות אליה. כל נושא הלוח הקדום נמצא עמוק ובאופן נרחב במגילות, וראו שהכהנים שלמעשה הם אלו שכתבו את המגילות, השתמשו בו לאורך דורות על גבי דורות. זה מופיע שם מספר יובלים עם משמרות כהונה, אגב, לפי שיטת דוד ושלמה, והם גם מעללים את דוד, והם גם בעד ציון וירושלים, כלומר זה כנראה איפשהו אחת הכתות הכהניות של תקופת הבית השני, אבל מה שחשוב שכשאתה בודק את לוח השנה שלהם, הוא מתאים אך ורק ללוח 364, אז קודם כל ננקה את העניין הזה. דבר שני, הלוח הוא ממש לא שמשי, מה שמאפיין את הלוח הזה זה דווקא הקביעות שלו, הקביעות שלו היא פעם אחת במספר ימי השנה 364, ויש דרך לצמצם את זה אחת לכמה זמן, והעובדה שהימים והתאריכים לעולם לא נפרדים. ולכן ימי השבוע. לא, הימים והתאריכים לעולם לא נפרדים. כלומר, האחד לחודש הראשון לעולם יהיה יום רביעי, כמו בתורה שנבראו המאורות. וכל שנה ושנה כך, כלומר, אנחנו חיים היום בדור שזה נראה לנו מאוד טבעי, שאתה זוכר רק את התאריך שלך, אתה זוכר את התאריך לידה, אתה זוכר תאריכים אחרים, איבדנו את החשיבות של הימים. יום השבת הוא חשוב, אבל שימו לב, לאחת הדוגמאות שאני אוהב להביא, זה הטרגדיה המצערת שקרתה לנו ב7 באוקטובר. כבר בשנה השנייה, בלוח העברי ובלוח הלועזי, זה כבר לא היה שבת. עכשיו, אצל כל האנשים זה שבת. מעבר לחג, לפחות לפי התפיסה היהודית, אבל זה היה שבת. אנחנו התרגלנו שהימים והתאריכים נפרדים. למה? כי זה ככל הגויים, ככה זה אצל כל הגויים. אבל לנו, בתורה היה לוח שהוא לוח קבוע, הוא לא שמשי, הוא משלב בין השמש והירח וצריך ללמוד אותו. עכשיו נחזור לתורה. למה אני טוען שהלוח הזה מהתורה, ולמה הוא היה הלוח שלנו לאורך כל הדורות? אמר הרב על החודש הראשון, ואפילו ציטט את הפסוק מספר שמות, פרק י"ב, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אבל זה לא באמת מעניין אותו. הוא אמר שהטקסט משני, וזה לא מעניין אותו כמו שזה לא מעניין את כל המאמינים היהודיים, הטקסט. החודש הראשון היה לאורך כל הדורות. אתה יכול ללכת לכל התקופה של המדבר, לתקופת דור יהושע, הכיבוש והנחלה, לתקופת השופטים, לבית הראשון, משתמשים, אפילו עזרא ונחמיה שחוזרים מגלות בבל, עדיין אומרים על חודש אדר, אבל אחרי זה מדברים
על חניכת המשכן ותחילת העבודה בחודש הראשון, כלומר, הם נאלצו כמובן, בגלל שהם היו נתיני הממלכה, האימפריה הפרסית, להשתמש בלוח השנה של הבעלים שלהם, אבל הם עדיין שמרו על החודש הראשון, אז כמובן שהחודש הראשון שלהם היה מן הסתם החודש הראשון של התורה, שהוא חודש האביב. מתי זה השתנה? ללמדנו שהלוח השתנה, מתי הוא השתנה? ודרך אגב, אז יש המון מחקרים מכל הסוגים על המחלוקות הקשות בתקופת הבית השני, על לוח השנה עצמו. זה קיים בהמון מקומות. על מה הייתה המחלוקת? בין הלוח הבבלי שהביאו כת הפרושים מבבל, לבין הלוח שהיה קודם לבני ישראל, שהוא החודש הראשון, שני, שלישי, כפי שאנחנו מכירים, ותחילתו ככתוב בתורה בחודש האביב. עכשיו, אין דבר כזה בתורה שלנו ירח שקשור לחודש. נכון שמנו את הירח, כי בתצפית היה קל לראות את ההתמלות שלו מחדש, אבל שימו לב, כאשר האלוהים מצווה אותנו על הזמן, תחילתו של הזמן, באופן אמיתי, ביום הרביעי שבו נבראו המאורות, הוא אומר, והיו לאותות ולמועדים לימים ולשנים. למה לימים ושנים? כי זו הזריחה והשקיעה והזריחה של השמש, לאמור עבר יום, שנה זה יום השוויון שמעיד באופן מדויק אסטרונומי שעברה שנה והחל בעצם חודש האביב, עונת האביב, אבל לא נאמר שם שבוע וחודש. למה? כי השבוע אלוהים נתן, זו השבת. הוא קבע וחתך אחרי 7 ימים ואמר פה אתם תעצרו ותחזרו חלילה שבוע, שבוע, שבוע. ולא כתוב חודש. למה לא כתוב חודש? כי במאורות אתה לא יכול לקחת את הירח והשמש ולמדוד חודשים. אגב, פעם שתלך עם הלוח הירחי, הבבלי, אני מסכים עם כבוד הרב שהוא בבלי, הרי שלא תוכל לקיים לעולם את מצוות התורה, ולכן היה לנו לוח קבוע. כי אם נשאל מתי מתחיל האביב, הרי שהוא לעולם לא מתחיל באלף ניסן. טוב, אנחנו פתרנו פה עוד גם הנושאים של בעצם מה המקורות המקודשים, כי הרב הזכיר בדברי הפתיחה את הספר היובלים, ואתה הזכרת בתגובה שלך את המגילות, אנחנו רוצים לחזור לזה, נחזור לזה. אבל עכשיו זה הזמן תגובה של הרב גיא, 2 דקות. טוב, קודם כל לתקן, לא אמרתי שזה חודשים בבליים, השמות של החודשים הם בהחלט בבליים, זה מקובל אצלנו במסורת וזה בסדר גמור, ובהחלט היו גם מחלוקות על התאריכים, ותכף אני אגיד על זה מילה, אבל החודשים הם חודשים ישראלים קדומים, שבבבל מנו אותו דבר, זה מה שאומרים רוב המחקרים, כתבו על זה מאמרים עד בלי די כדי לענות לתיאוריה של רחל אליאור, אתה אומר נעזוב אותה, ופשוט עונים לה ולא לך, אז זה קל מאוד להסתכל. הנקודה המרכזית היא באמת שאנחנו, עוד פעם, צריך להבין, אני ממש נהנה מזה, כי אנחנו עושים ויכוח כמו בימי הביניים על התורה שבעל פה, כבר אני מרגיש שאני הקטן ברגלי אבותיי, כן, הכוזרי ועוד גדולי ישראל שעשו את המחלוקת הזאת. אתה צודק, הטקסט, להגיד שלא אכפת לי מהטקסט זה לא אמת, אכפת לי מהטקסט, אבל הטקסט מתפרש אצל כל אדם בעולם, אין פירוש של טקסט, לא דרך העיניים שלנו שהן מסוימות. אנחנו מרכיבים איזה של המשקפיים, כשאנחנו קוראים כל טקסט. האם זה אומר שכל פירוש לגיטימי? ודאי שלא. הפירוש שלנו הוא פירוש שמסתמך על מסורת. זאת אומרת, התאריכים שלנו הם תאריכים שמתבססים על מסורת של אלפי שנים, וכן, אנחנו חושבים שמי שקובע את התאריכים, זה חכמים. אנחנו באמת מאמינים שיש סמכות וחכמים, וזו סמכות מאוד מורכבת, וצריך להבין איך היא עובדת, שהם מפרשים את התורה שבכתב, ומה שהיצירה הפרשנית שלהם היא התורה שבעל פה, כאשר הם לא יכולים לטעות, לא בגלל שהם תמיד צודקים, בגלל שמה שהם אומרים זה הנכון. זאת אומרת, אמרת את אותו דבר עכשיו. לא, תשים לב טוב. מה שהם אמרו זה נכון, הם תמיד צודקים. לא, יש הבדל, אם אני מספר לך עכשיו, אם אני אומר לך עכשיו לצורך העניין את המשפט הבא, אני אומר לך ניו יורק היא בירת ארצות הברית, אז זה משפט שהוא יכול להיות ערך אמת ויכול להיות ערך של שקר, במקרה הזה שקר, נכון? בירת ארצות הברית היא וושינגטון, אבל אם אני עכשיו בברית מילה, בסדר, אני בדיוק נולד לי בן ואני בברית מילה, ואומר לי המוהל ויקרא שמו בישראל, ואז אני אומר, משה, המוהל לא יכול להגיד לי, שקרן, לא קוראים לו משה, קוראים לו חיים. מה זה? אני קובע את האמת. בסדר? הקביעה היא שלי. אנחנו משתרשרים. אני יכול לשאול אותו שאלה על מה שהוא אמר עכשיו? בוודאי. אנחנו נראה לי משתרשרים לזה ממילא. כן, אני... לא, כי אנחנו נדבר עכשיו על מה המקורות, שבעצם הם מקורות האמת. אוקיי. זה הנושא הבא. אז עכשיו הנושא הוא בעצם
מה המקור? האם המקור הוא החלק של התורה שנמצא פה בתנ"ך על השולחן, מקורות אחרים, ספרים חיצוניים, כמובן, רונן, אתה תתחיל לך בפעם, ואחר כך תהיה תגובה לגיא. אז כן, הרב אמר שזה בסדר גמור על שהחודשים נקראים בשפה הבבלית. בעיניי התורה היא קדושה. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, יש לזה חשיבות לקדושה. עכשיו, אני מניח שהרב לא היה קורא לשבת סאטרדיי. מן הסתם, זה לא מסתדר לו טוב, אבל תשרי חשבן בתמוז האל הבבלי הולכים אצלו בסדר גמור, למרות שזה מהתורה, החודשים, שמות החודשים הם מקודשים. לנו זה נתפס תמיד, כי אנחנו אומרים ראשון, שני, שלישי, כן, ראשון, שני, שלישי, כמו הימים שבסופם השבת, הם מקודשים, אתה לא יכול לקחת שם מהתורה ולתת לו שם בבלי. שלא לדבר כמו שאמרתי על שם כמו תמוז. עכשיו, למה זה בסדר גמור? כי כמו שנאמר, אין משמעות לטקסט, הפרשנות גוברת על הטקסט. אז בואו נדבר רגע על מסורת. הוא אמר בצורה מאוד חד משמעית, אם הם אומרים זה נכון, הם זה חז"ל, אבל אני לא מצאתי שום מסורת אמת אצל חז"ל, מכיוון שניקח כמה דברים בסיסיים, ואני מרבה להביא את המשכן, שהיה בלב ליבו של בני ישראל, של העם שלנו, לאורך דורות. ואתה פותח את ברייתא דמלאכת המשכן, שהיא מהקדומות יותר, ואתה פותח גם משניות. ועוד ועוד בכל מקורות חז"ל, ואתה מגלה שהם לא יודעים איך נראה המשכן. מחלוקת על מחלוקת על מחלוקת. עכשיו, לא מחלוקות כמו שאוהבים לומר, אלו שהולכים אחרי חז"ל לשם שמיים. הם פשוט לא יודעים. הם לא יודעים אפילו את צורת הקרשים והאדנים, ואיך נראית המנורה, ועד היום הרבי מלובביץ' מחזיק מנורה בקנים ישרים בצורה משולשת, כפי שהרמב"ם פירש, ואחרים בצורה מעוגלת. אין בסוף סמכות, וכשאתה שואל אותם, איך אתם לא מכירים את כלי המשכן? אז הם אומרים, תראה, יש דברים שנשתכחו עם השנים. אז יש מסורת או אין מסורת? למה צריך לכתוב ערימות על ערימות על איך נראית סוכה? זה בעיניי הזוי. פשוט תלכו למסורת שלכם ותגידו, משה מסיני מסר לנו תורה שבעל פה, כך נראית סוכה, א' ב' ג', תודה רבה, שלום. כמה ויכוחים על הסוכה, ואיך היא נראית וזה, ובסוף צורתה לא דומה לשום דבר שיכל להתקיים במדבר עם הסכך הזה. ובכלל איך שהיא נראית, זה בוודאי לא הסוכות של בני ישראל. ומתווכחים על יובל, אבל היה יובל. למה צריך להתווכח אם זה 49 או 50? אז המחלוקות הן לא לשם שמיים. כמו שאמרתי, נוצר פער עצום של מאות שנים, עד שנכנסו כת הפרושים, ולכן הם ניסו להשלים את זה. עכשיו אני רוצה לומר משהו מאוד חשוב על הפרשנות, ועל התורה שבעל פה. אני מסכים ב100% עם הרב, שלכל תורה נלווה משהו בעל פה, ואני מסכים שיש פרשנות, בסוף הכל פרשנות, אבל, וזה אבל גדול מאוד, ברגע שהפרשנות מנוגדת והפוכה לטקסט, הרגע שאיבדנו את העוגן, איבדנו את השורשים שלנו. הרי מה השורשים? השורשים זה התורה הכתובה, זה העוגן שלנו. פעם שאתה עוקר את השורשים ואתה הופך אותם לאיזה דג ששט בזרם, אז אתה יכול לומר הכל. עד כדי כך שהשיטה הפרשנית, כמובן שיש לא מעט, 7 ו-13 ו-32 מידות שהתורה נדרשת ופרדס והכל, בסוף מה אתה בא ואומר? שאם מזבח הזהב, מזבח הקטורת שמונח לפני הפרוכת, מידותיו הם ככה וככה, הרי גזרה שווה למזבח העולה בחוץ, והכפלנו את מזבח העולה מ1.5 ל10 אמות. עד כדי כך, ואז אומרים שם בפרשנות שמחפשים לוויים גבוהים שיוכלו לשאת, כי המוטות היו באמצע. עכשיו תראה, האלוהים מצווה את משה בהר על מידות המשכן. זה הבית שלו, של האלוהים. הוא נוכח על הארץ בתוך משכנו, בתוך ביתו. הוא נותן מידות מדויקות. באים חז"ל בשם הפרשנות ונותנים מידות אחרות. אז אם את זה לא מקבלים, קל וחומר שלא יקבלו את החודש הראשון ולא יקבלו את התורה בכלל, ולכן הם קוראים לה פשט, כשהדבר הכי רחוק מדברי אלוהים חיים זה הפשט. אבל כן יש לי שאלה, כי נשארו לך עוד 30 שניות, אני אתן לך עוד קצת. לא, לגבי מה המקורות המקודשים? מה
נחשב קדוש? מה אפשר לקחת אותו? בוודאי, התורה שלנו, התורה שלנו הכתובה, היא קודש הקודשים. איך יכול להיות? יש עוד משהו? ספר היובלים, מגילות? לא. כל דבר, תראה, ניתן ללמוד מהכל. מהמגילות, עם לוח השנה הקדום שלנו, ולא קשור דרך אגב לספר יובלים, זה נוסף לספר היובלים, וניתן ללמוד מחז"ל. הרבה, אני למדתי מחז"ל הרבה, ניתן ללמוד מכולם, גם מהנצרות מכולם צריך ללמוד, אבל בסוף, אם יש לך עוגן שהוא מקודש, הרי שהוא עוגן התורה. עכשיו, מה קרה עם הפרשנות? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, והנה המצאנו את הירח שהוא לא מופיע שם ולא כלום, כי הוא התחדש והאלוהים יראה לו באצבעו. למעשה עקרת את הלב של העם, של בני ישראל, עקרת למעשה את התורה ודברי אלוהים חיים, ולא לחינם הם קוראים לזה פשט. מעל הפשט נמצאים האנשים שהם עושים את מה? את הדרש והרמז והסוד. הפשט הוא למטה, הוא לא פשט, הוא דברי אלוהים חיים מקודשים, אתה לא יכול לשנות אותם. אוקיי, אז עכשיו תיקח 6 דקות, בגלל התוספת. אז אני רוצה להגיד משהו, זה דבר מדהים באמת, זה דבר מדהים, הקשר הלוגי של רונן, כל הדברים שלך יפים מאוד, אני נהנה, תודה רבה, אבל הקשר הלוגי פה הוא מדהים, הרי אתה אומר שהתורה מקודשת, ואז אתה נכנס ב-200 קמ"ש על המסורת של חז"ל, אבל אתה יודע שהתורה מקודשת רק בזכות חז"ל. אני אספר לך סוד, אם לא היה חז"ל, לא רק שהתורה לא הייתה מקודשת בלך, לא היית יודע שיש תורה. בוא נספר דבר פשוט, יש לנו קומראן זה נס מחקרי, נס ארכיאולוגי, התגלו להם אי שם מגילות, חלק מהמגילות האלה זה ספרים שאנחנו מכירים בספרים החיצוניים. איך הכרנו את הספרים האלה? הם השתמרו לנו דרך הנצרות חלק מהם, נכון? חלק מהספרים האלה השתמרו דרך הנצרות. מה, ספר מכבים? ספר חנוך, ספר מכבים זה קצת יותר מורכב, הוא בתר תנכי, צריך לזכור, התקופה שלו היא בתר תנכית, לפי המסורת שלנו, אבל בוא ניקח דוגמה את ספר חנוך, יש לנו ספר חנוך הסלאבי, ספר חנוך שנשאר בשפת גז, יש לנו את ספר היובלים שנשאר במקורו רק בשפת גז, לפני שמצאו שיריים שלו במגילות, ועוד כהנה וכהנה. איך נשארה לנו התורה? איך שרדה התורה? התורה שרדה בגלל שהיא עברה במסורת ישראל, זה הדרך היחידה שהיא יכלה לשרוד. זאת אומרת, אם לא היו חז"ל, אתה לא היית יודע על קיום התורה. זאת אומרת, אתה באומרך שהתורה היא קדושה, אתה, רונן כהן, מתבסס על מסורת חז"ל בלבד. אתה מדבר על התורה הכתובה? כן. אתה יודע שהתורה הכתובה קדושה, היא הגיעה אליך, היא שרדה 3,300 שנה, להגיע אליך, בגלל שאתה מאמין בדברים שחז"ל אומרים. מי שלימד אותי שהתורה היא קדושה, זה שהלכתי לבית הספר ואמרו לי התורה היא קדושה, מי סיפר את זה? חז"ל סיפרו את זה, בסדר? הקדושה של התורה זה משהו שחז"ל סיפרו לנו עליו, ואם לא הם, לא היינו יכולים לדעת עליו. אין, ככל שאני מעלה על דעתי, בתורה עצמה ובספר יהושע, אין שום התייחסות פנים תורתית שאומרת התורה הזאת קדושה, ושנוכל לדעת שהיא מתייחסת לתורה עצמה, למשל שכתוב והיו הדברים האלה על לבביך, בסדר, אז לחשוב שהאלה זה כל התורה הזאת או משהו כזה, או השירה הזאת, כמובן זה לפי שיטתך הפרשנית, זה יהיה דרשני מאוד לומר זאת, ולכן הדבר שאתה מתבסס עליו זה מסורת חז"ל עצמה. בנוסף, צריך לומר, אני חושב שלא הבנת אותי. אני לא מתכוון, שאני אומר שחז"ל צודקים תמיד, אני בשום פנים ואופן לא מתכוון שהם צודקים, בגלל שהם יודעים משהו. אני מתכוון שהתורה, וזה הדרך היחידה בעולם שתהיה תורה, התורה, הקדוש ברוך הוא, אלוהים, נתן לנו בני האדם, או יותר נכון, לנו עמו, לא על חז"ל אני סומך על עם ישראל, וכל הדורות, כולל הדור שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ואנחנו, עם ישראל, הפרשנים שלה, המוסמכים, היחידים בעצם, שיכולים לפרש אותה, ומה שאנחנו קובעים פה למטה, זה האמת של התורה. לכן, עכשיו, תגיד, אז לפי זה ביטלתי את הטקסט, נכון? לא השארתי טקסט, כי בעצם מה אכפת לי מהטקסט? אם אני יכול לקבוע מה שאני רוצה? לא, הטקסט הוא מעין חוקה, אנחנו יכולים לפרש אותו בדרכים שונות, במשמעויות שונות, אבל יש לו משמעות בכל זאת, כלומר, הוא נותן לנו את הכיוון, את הרוח, את האופן שבו הדברים צריכים להיות מובנים. אבל אני לא מוסלמי, אני לא מאמין המוסלמים אומרים שהקוראן הוא קדוש, כי אם תקרא אותו, תראה כמה זה ספר קדוש. אני לא, אם לא הייתי יודע מהתורה שבעל פה, שהתורה שבכתב היא קדושה, זה היה סתם ספר. זאת אומרת, הסיבה היחידה שאני לוקח את הספר הזה, היפה שיש פה, תורה, נביאים, כתובים, תנ"ך, ומתייחס אליו ברצינות תהומית,
זה בגלל המסורת שלי שצריך להתייחס לספר הזה ברצינות תאומית. כל סיבה אחרת לא הייתה מתייחסת, ואני חוזר ואומר, לא מסורת חז"ל. אתה כל הזמן אומר את זה, אני לא סומך על מסורת חז"ל, אני סומך על מסורתו של עם ישראל לאורך כל הדורות, על הרציפות שהייתה בכל דור ודור. אחרי חז"ל היו גאונים וראשונים ואחרונים, וגם היום המסורת הזאת נמשכת. הטענה שלך שמסורות חז"ל לא ידעו את גודל קרשי המשכן, או דברים כאלה, יכול להיות שזה ישתכח. אתה יודע? ברור שלא. אתה גם לא יודע, נכון? הרי אי אפשר, זה דבר שכל אדם שחוקר טקסטים ידע להגיד אותו. אי אפשר להפוך טקסט למציאות. פשוט אי אפשר. טקסט שאתה אין לך מסורת לגביו, תיתן אותו ל10 אנשים אינטליגנטים, כל אחד יוצא ממנו מציאות אחרת, מכיוון שקשה מאוד להפוך מילים לתמונות ומציאות חיה. לכן אין שום דרך בעולם שניגש לטקסט המקראי ונשחזר איזה משהו שהיה שם אי פעם. אני רוצה לומר, בסופו של דבר, התפיסה שלך נורא רומנטית, נורא יפה, אפילו הייתי אומר, היא מקבילה קצת לצדדים הכי חרדים ביהדות האורתודוקסית, כלומר, שהיא תפיסה שאומרת, יש איזו אמת מוחלטת כזאת שאנחנו יודעים אותה, ויש לנו גישה אליה, ואנחנו יכולים לחשוף אותה, זה לא עומד במבחן המציאות, לא בכל תחום אחר של החיים, וגם לא בתורה. יש לך עוד דקה. יש לי עוד דקה שבמה? כן, שמתי רק 5. אני רוצה לנצל את הדקה בשביל לשאול אותך שאלה ברשותך. איך אתה לא חייב לענות, כי זו שאלה קצת אישית, אבל היא תעזור לי להבין אותך יותר טוב. אתה שומר שבת היום באיזשהו מובן? כן. שבתורה, במה זה בא לידי ביטוי? אני למעשה מקיים את כל מצוות התורה כפי שהן כתובות. אני אשמח לדעת איך כתוב שבת. בוא ניקח דוגמה, בסדר? אז כאן אנחנו יכולים להיכנס להרבה דברים, אני מעדיף שנשאיר את זה אולי לסוף, כי אני רוצה כן להתייחס לדבריך, אני מבטיח לנו. כן, ניגש לי. אני כן הייתי רוצה להתייחס על הנושא של זה, אנחנו מתייחסים עכשיו למקורות המקודשים. כן, לא, כן, אני עכשיו משיב לדברי הרב, כי תראה, זה נחמד לומר כל הזמן דבר והיפוכו, כלומר יש לנו מסורת חז"ל, אגב הוא אומר עם ישראל, לחלוטין לא מקובל, כי חז"ל התחילו בתקופה מסוימת, ולכן זה לא מסורת של עם ישראל, לעם ישראל הייתה מסורת של התורה הכתובה, וכמו שאמרתי, עם פרשנות שנצמדת לכתוב, כי כאשר אתה מכבד את האלוהים ואת הכתוב, אתה לא יכול להוציא פרשנות שהיא הפוכה לכתוב. אז זה נחמד להגיד, יש מסורת מסיני, אבל זה נשתכח. אז אם נשתכח המשכן, ונשתכחה הסוכה, ונשתכח היובל, ועוד ועוד, אני יכול להביא דוגמאות, אז למה אנחנו ערבים שכל שאר המצוות לא נשתכחו או קיבלו משמעות אחרת? זה נשתכח וזה לא, זה דבר והיפוכו. עכשיו, העוגן שלנו הוא חייב להיות התורה הכתובה, כי אחרת אנחנו נגיע לתורה אחרת. הרב דיבר על הקוראן. מה ההבדל בין הקוראן לברית החדשה, לתורה שבעל פה? הם כולם יצאו מתוך התורה שלנו וקיבלו תורה אחרת. אם חז"ל היו באים ואומרים, תראו, זו התורה שבעל פה, היא נשענת על התורה שבכתב, ואין שם ניגודים. הייתי דרך אגב גם מוכן לקבל ניגוד או 2 או 10, אבל בכל דבר שאתה רק נוגע בו, דיברנו על לוח השנה והיום והלילה, והחגים והמועדים והמצוות, אתה מתחיל מהמצווה הראשונה שקיבלנו כעם ישראל, שציטטנו אותה פה מספר פעמים, החודש הזה לכם, ועד המצווה האחרונה ששירת האזינו, שהפכה אצל חז"ל לכתיבת ספר תורה, ראו שלא עומדים בזה, עברו לאות. שים לב לעוד משהו שנסגור את הסיפור הזה של לוח השנה. אם אתה לומד חז"ל היטב, אתה מגלה שהם במילים בסלנג נשכבים על הכביש, לטובת לוח השנה על ידי 2 עדים וראש הסנהדרין. מה הם לא כתבו על זה? ערימות. וביום בהיר אחד, כל זה כלא היה. עברנו ללוח קבוע, שאגב הוא זז בזמן, והוא גולש הרחק מהעונות השנה, נכון שזה בעניין של אלפי שנים, אבל כשפנו לרב עובדיה ושאלו אותו מה נעשה עוד 2,000-3,000 שנה כי הוא כבר זז, אז הוא אמר עד אז המשיח יגיע. כלומר גם הלוח הקבוע לא מאפשר את קיום מצוות התורה. אז מסורת, מצטער, אני לא רואה פה מסורת כשלא זוכרים ולא יודעים דברים. אם קיבלו מסיני, בבקשה, בוא נראה. עכשיו תראה, הדוגמה של המשכן זה לסיום. היא לא דוגמה בעלמה. זה דוגמה בלב של הלב. אם אתה לא יודע את הלב, אז אתה לא, אין לך מסורת, פשוט אין לך מסורת. אבל מדהים בעיניי, איך יש את עזות המצח, זה באמת, זה תעוזה מטורפת בעיניי,
לבוא ולקבוע נתונים הפוכים למזבח של הבית של האלוהים. למה? כי שיטה פרשנית גוברת על דברי אלוהים חיים. זה למעשה כבר ביטול תורה בעיניי. נושא הבא זה תפילות, ברכות. רב גיא, אתה תתחיל, ובסוף אנחנו ככה נשאיר את כל הדברים, אם יש דברים שככה אתם רוצים, מרגישים שלא הספקנו למצות, תגידו אותם כאן on the record, נרשום ונדון אחר כך בכל הסלט בסוף. קודם כל זה נושא מצוין, כי זה פשוט מאפשר לנו להמשיך את השיחה מאיפה שעצרנו כרגע, כי שוב, רונן אומר שאני אומר דבר והיפוכו, וזה כמובן לא נכון, אני חוזר עוד פעם, כי זה מאוד קשור לנושא של תפילות וברכות, המסורת היא לא מה היה הפירוש הנכון, בסדר, זה לא שיטה פרשנית לעומת דברי אלוהים חיים, כמו שאמרת, זה שיטה פרשנית, שיש לה מסורת, עוד פעם, ותכף אני אסביר מה הכוונה, זה בין סך הכל רונן כהן, לא דברי אלוהים חיים, ואני אסביר מה הכוונה השיטה שיש לה מסורת, השיטה שיש לה מסורת, המסורת היא שאנחנו קובעים את הפרשנות של התורה, היינו, אנחנו, עם ישראל, לא פרושים ולא חז"ל, אין מושגים כאלה בכלל, בסדר, זה מושגים מאוד מאוד מאוחרים, המושג פרושים, הוא מציין איזושהי פרדות כיתתית, בימי בית שני, שאנחנו מכירים מקורות הרבה לפניה, שכבר שמרו את ההלכה הפרושית, יש סוגיות הלכתיות כאלה למכביר, וכאן מגיע נושא מצוין, של תפילות וברכות. תפילות וברכות, אלו תקנות חכמים, כן? אין לנו ברכות שאנחנו מסתכלים עליהן מדאורייתא, למעט ברכת מזון, אולי עוד ברכת התורה, אני לא אכנס לסוגיות ההלכתיות פה, כי זה יהיה יותר מדי מורכב, אבל ברור לכל אדם בר דעת שהתפילות שלנו הן תפילות מאוחרות, נכון? הם תוקנו אחרי חורבן בית המקדש, הם מייחלות לבניין בית המקדש. אף אחד לא חושב שבזמן חורבן הבית התפללו, רצה, השב העבודה בדביר ביתך, שבזמן תקומת הבית. שבזמן, נכון, סליחה, בזמן עמידת הבית כך התפללו, כן? אלא מה, אנחנו מאמינים ביכולת שלנו לחדש תורה, אני אומר את זה שוב ושוב, אנחנו בהחלט מאמינים שאין שום יכולת אחרת גם, מכיוון שהמציאות מתפתחת, התורה היא לא מקובעת, תורה שלפני 3,300 שנה לא יכולה להיות רלוונטית בלי תהליך של התפתחות פנימית, כאשר המציאות משתנה, היא יכולה להיות חוקה שעל בסיסה אנחנו מפרשים את הדברים ביחס למציאות המשתנה, וביחס למציאות המשתנה שלנו, יש לנו תפילות וברכות שמתאימות לזמן ולמקום, לצערנו, אני חושב, לצערנו, שאין לנו כרגע סנהדרין, אין לנו בית דין גדול שיפרש את התורה מחדש, זאת אומרת, השאיפה שלי היא לא רק, השאיפה שלי זה להיות הרבה יותר כופר, ממה שאתה חושב שאני באמת, כי זה לא שאיפה שלי, זה שאיפה של עם ישראל, של רוב היהודים שמאמינים בתורה הזאת, מאמינים או לא מאמינים, אבל ביחס לתורה שלי, ובעצם כאילו מאמינים יותר או פחות, והשאיפה שלי שיחזור בית הדין הגדול שבירושלים, שיוכל לפרש את התורה, ואז אולי חלק מהברכות ישתנו, גם היום עברנו הרבה שינויים, אנחנו בתקופה של גאולה, יש דברים שיכולים להיראות אחרת, אבל אני עוד פעם אומר, עם התורה, אם יש לי רק את התורה שבכתב, יהיה לי מאוד מאוד קשה להאמין בטקסט כזה, בסדר? אין לי עבדים, אין דיני עבדות היום, אין דיני, יש הרבה דברים בתורה עין תחת עין, אני לא יודע מה אתה רוצה להגיד על זה, אבל אני מפחד להתעסק איתך, אם אתה מפרש את זה כפשוטו, בסדר, בכל זאת, אתה אלוף משנה מילואים, אבל, כמובן זה בצחוק, אבל זה דברים שהם מאוד מדאיגים לחשוב שהם לא יכולים להתפתח, אני מאמין בהתפתחות של התורה, בהתפתחות של ההתגלות, מה הגבולות גזרה שלי, שההתגלות היא דרך עם ישראל, וכדי להשפיע על התורה, כמו שהרמב"ם אומר, הסנהדרין הם עיקר התורה שבעל פה, והם מעצבים את התורה שבעל פה, ולכן תפילות וברכות זה דוגמה מצוינת, ומשהו שיכול להתחדש במהלך הדורות, וזה בסדר גמור, ואנחנו יכולים לדקדק בזה דקדוקים של הלכה, מכיוון שאנחנו, עם ישראל, תלמידי החכמים של עם ישראל של כל הדורות שהתקבלו, הם שקובעים איך תיראינה התפילות והברכות, לפי הדורות ולפי ההתאמה בכל זמן ומקום. טוב, אז יש לך עוד דקה וחצי, אתה יכול לקבל אותם כתגובה לתגובה. בסדר, מצוין. אז 5 דקות. כן, לפני תפילות וברכות, מה שהרב אמר בעניין של השתנות הזמן והתקופה, אני מסכים איתו. אני מלמד אבל, לפחות את תלמידיי, שבתורה שלנו יש הבדל בין חוק ותורות לבין משפט. אגב, משפט יש לו 2 משמעויות, לעשות כמשפט, זה לעשות ממש על פי סדר ההוראות, למשל בקורבנות, ויש משפטים. עכשיו, מה ההבדל? בביטוי לדורי דורות, לעולמי עולמים, לתמיד, כמו התמיד 4 התמידים במשכן, ועוד דברים נוספים שקשורים למועדים, זה קשור.
אז מה יש לנו? אני אתן רק שתי דוגמאות, כי אני רוצה להגיע לתפילות. אחת, זה כל מה שקשור למועדים. 2, כל מה שקשור לטהרה וטומאה. זה לעולם לא ישתנה. השבת לא תשתנה. מועד הפסח במועדו, כן, באביב לא ישתנה. והטהרה והטומאה לעולם לא תשתנה, לא משנה באיזה תקופה אנחנו נחיה. מה כן ישתנה? המשפטים. ולכן פרשת משפטים נפתחת באמת בדיני עבד ועמה עבריים, הגם שכבר שם זה לא נכון, כי כשאתה צולל קצת לכיוון בחוקותיי, אתה רואה שבני ישראל לעולם לא יהיו עבדים, הם עבדי אדוני מהרגע שיצאנו ממצרים, ואתה יכול להיות במעמד של שכיר, אבל לא במעמד של עבד. אז זהו, זה סגור סוגריים לגבי הדבר הזה. תפילות וברכות. קודם כל, אמר הרב שזה חז"ל, שחכמים תקנו, אבל אני מזכיר שלמשל מייחסים תפילות לאבות, שחרית, תיקן אברהם אבינו וכן הלאה. יכול להיות, אוקיי, אם זה דברי אגדה ומשל אין לי בעיה עם זה, בכל מקרה תפילות וברכות אינם מהתורה, לא בגלל שלא התפללו, משה בעצמו התפלל, אני מדבר על נוסח, נוסח קבוע אינו מהתורה. הדבר היחידי בברכות שהן מהתורה, גם אין את הנוסח של מה שנקרא היום ברכת המזון, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך, זה ללא נוסח. יש את נוסח את ברכת הכהנים, ועוד ברכה אחת עם נוסח, זה כשאדם מביא את ביקוריו, ארמי עובד אבי, משה אומר לומר נוסח מסוים שאנחנו צריכים להגיד, לפחות כל עוד היה משכן. אז כל שאר הנוסחים אינם קיימים. בתורה ובעיניי כמובן במסורת ישראל, במסורת היהודית כן. אני תמיד מפריד ביניהם. עכשיו אני רוצה לומר משהו במובן המהותי, שני דברים מאוד עקרוניים בנושא התפילות וברכות. אחד, אם הרב היה לצורך העניין החבר הכי קרוב אליי, ואני הייתי בא כל יום ומדקלם לו 6 פעמים ביום, כי אני ככה סופר את חזרת השליח, 5, אין חזרה בערבית. בערבית חצי כזה, אז חצי קלאץ'. אז באיזה שלב הוא היה מוריד לי את הסתירה? לא יכול לשמוע אותך יותר. איך אתה מדקלם ומדקלם ומדקלם. עכשיו כל הברכות אותו דבר, כל התפילות אותו דבר, זה עוקר את הלב של בן ובת ישראל. הלב שלנו מבחינת האמונה באלוהים זה להתייחס לאלוהים כדבר הכי הכי קרוב. זה שאמרתי חבר קרוב עוד המעטתי. תחשוב על הילד שלך, על הילדים שלך, אתה לעולם לא חוזר ואומר להם את אותו דבר, אתה תמיד תבחר במילים. אגב זה הרבה יותר קשה, כשאתה צריך לבחור את המילים שלך בתפילה ובברכה, הרבה יותר קשה, כי אתה כל פעם צריך להמציא את עצמך בחדש, אבל ככה אנחנו, מכיוון שבתוך כל אחד מאיתנו צלם אלוהים. כשהרב מדבר איתי, או אתה מדבר איתי, תמיר, מבחינתי האלוהים מדבר איתי, כי נפש האלוהים בפנים, ולכן אני מתייחס לזה בצורה כזאת. לא הייתי רוצה לעולם לשמוע דקלום חוזר וחוזר וחוזר, וגם במועדים, אז יש את כל התוספות למיניהם שמתבססות גם על השגרה. יש בזה משהו שמכניס את האדם לאיזה סוג של טכניקה, שמעקרת את הקרבה לאלוהים. עכשיו זה יבואו ויאמרו, כן, יש את זה, אבל תמיד האדם יכול לדבר עם אלוהיו, זה לא פסול, זה לא זה בנוסף. לא, תשים לב מה קורה. הצורך הזה ב100 ברכות ביום, והצורך בתפילות ובכל זה גורם, וקריאת תהילים, זה בסוף גורם לאדם להיות רובוט, והוא מאבד את הקרבה עם האלוהים. אני מציע לתלמידים שבאים, חלקם דתיים, והם עוברים איזה שינוי, ופתאום שהם צריכים באמת לומר כל פעם, מה קרה להם באותו יום, על מה הם רוצים לברך, על מה הם רוצים לבקש, איך הם רוצים להתפלל, פתאום זה הופך להיות קשר שאני קורא לו אמיתי. זה עיקרון מספר 1. העיקרון מספר 2, לא ייתכן שאנחנו נשים דברים בפיו של האלוהים. כשהרב מברך, לא מזמן ברך הרב, על נר של חנוכה, אני מניח, לא ייתכן מבחינתי באמונה שלי ובאמונה של בני ישראל במקור, לא ייתכן שאנחנו נכניס, קודם כל זה דבר שקר, כי הרי אלוהים לא אמר. האלוהים מעולם לא ציוונו ולא קידשנו ולא בחנו בנר של חנוכה, או של שבת, או נטילת ידיים, או כל מיני דברים נוספים. אז קודם כל זה דבר שקר. דבר שני זה לשאת את שמו לשווא, כי הרי הוא לא אמר. אז אם אתה אדם ישר, בוא תאמר,
ברוכים אתם חכמנו שקידשתם אותנו וציוויתם אותנו על דרך של חנוכה, לפחות אתה ישר ואתה גם לא אומר דבר שקר. ברגע שיש לך את העזות מצח, ואני יודע מאיפה זה מגיע, כי הוא אמר, אנחנו קובעים למטה, ישיבה של מטה, הרי לא לחינם לא משגיחים בבת קול, אז אתה יכול לברך בשם האלוהים, ולכן אתה לא ירא שמיים אם אתה עושה כזה דבר. סליחה, בלי לפגוע חלילה בכבוד, זה פשוט להשתמש בשמו לשווא. אוקיי, אז נגיד 2.5 דקות בגלל המענה הנרחב של רונן. אוקיי, אז למה 2.5? כי 1.5 נשאר לך מפעם קודמת, ועוד דקה על המענה הנרחב. אוקיי, אז קודם כל... כך 3. קודם כל אני רוצה להגיד לך, בנקודה מסוימת, אתה צודק, הברכות, הסדר תפילה, הנוסח, הוא לא דבר לכתחילה ביהדות, זה נכון, הרמב"ם מספר לנו, שפעם אדם היה מתפלל באופן חופשי, ולצערנו הרב, בגלות שהתרחקנו מהקדוש ברוך הוא, וזה הרבה יותר קשה לאדם, היה חשש שאנשים לא יתפללו בכלל, ולכן תקנו את התפילות, זה נכון, אני מאוד בעד תפילות אישיות, ואני מאוד מקווה, שכשיבנה בית המקדש נחזור לשם, אני מאוד מקווה שנחזור לרוחניות שבה התפילות יהיו אישיות יותר, זה דבר אמיתי שאמרת. כמובן, אם היית אומר לי כל יום, אם היית החבר הכי טוב שאומר כל יום 5 פעמים אותו דבר, לא הייתי נותן לך סתירה, ואני יכול לתת לך דוגמה מהחיים, הזכרת ילדים, יש לי ילדים, אני מאוד אוהב אותם, אני אומר לילדים שלי כל יום שאני אוהב אותם, כל יום, אני אומר לילד, אני בא ואני אומר אני אוהב אותך, הוא שמע את זה בבוקר, הוא שומע את זה בערב, לפעמים אני מגיע הביתה מאוחר, לצערי לפעמים, מגיע, נותן נשיקה לכל ילד ואומר שאני אוהב אותו, טקס שחוזר על עצמו, והטקס הזה הוא עוגן בחיים של כולנו, והוא דבר שהוא מאוד מאוד מעיד על אהבה. אז אני לא רואה שום בעיה בזה, אבל אני רוצה להתייחס לנקודה מאוד מאוד עמוקה ששמתי לב אצלך, שאתה מחלק בין היהודים לבני ישראל. אני רוצה לומר, ראיתי שאתה גם כותב באופן מאוד חיובי על ישו ועל הברית החדשה, זה קצת התחום שאני עוסק. לא, מעולם לא כתב. לא, שהוא היה איש טוב. לא, מעולם. לא, זה לא אתה, סליחה. אבל על כל פנים בעצם... ואני רחוק מזה מאוד, לא מאמין בזה בכלל. בעצם כל תורת, אז אני לוקח את הדברים שלי, אבל התורה שלך היא כמו התורות הנוצריות הרגילות, שזה מה שנקרא תורת החלפה. זאת אומרת, אתה אומר, אתם לא באמת בני ישראל. אתה לא הראשון שאומר את זה, פאולוס אמר את זה 2000 שנה לפניך, אחר כך מוחמד אמר את זה, גם באסלאם זה מקובל להפריד בין בני ישראל לבין היהודים, זו דרך שאנחנו מאוד רגילים אליה, כלומר ביהדות אנחנו מאוד רגילים שבה מישהו... סליחה פה עוד גם את זה מעולם לא אמרתי. אתה אמרת, אתם יהודים ולא ישראל. לא, אמרתי שאני מפריד בין היהדות... בין היהדות, בני ישראל, כלומר היה, לא היהודים, כולנו בני ישראל, כולם, ואני דרך אגב תמיד אומר לכולם, מי אתם שאתם תקבעו מי כן ומי לא. לא, בסדר גמור, אבל זה בדיוק האמירה שאנחנו... היהדות במובן של הדת, כן. כן, שהדת שלנו היא בעצם המצאה חדשה, אנחנו מכירים את זה מהנצרות, שוב, זה בדיוק מה שהנצרות עשתה בהתחלה, וגם אחר כך, בדיוק מה שהאסלאם עשה, לטעון על ההפרדה הזאת בין ישראל הקדום לבין היהדות, זאת הפרדה שאיך נאמר בעדינות, כן, חובת ההוכחה היא עליך, כי בעצם אנחנו משדרים רציפות, אתה לא, אתה פה חדש בשכונה, סך הכל 3 שנים, הקבוצה שלך קיימת, אף אחד לא קיים את דבר האלוהים עד שאתה באת, זה מה שאני מבין ממך, אולי אחרי זה תתקן אותי, וזה כמובן מוזר, הזוי, משונה, אין לי דרך פשוטה לומר את זה. עכשיו לגבי יראת שמיים שלי, שאני בירכתי, אבל נר חנוכה, בהחלט בירכתי, השאלה שלך היא שאלה של חז"ל בעצם, כלומר, ראוי להגיד את המקור של השאלה שלך, הגמרא במסכת שבת בדף כ"ב, אומרת, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו עד נר של חנוכה, והגמרא שואלת, היכן ציוונו? זאת אומרת, זו שאלה בגמרא, יש שם 2 תשובות, תשובה אחת אומרת, מלאו דלות אסור, שאסור שלא שרים מדברי חכמים, ואם חכמים אומרים משהו, כן, אנחנו מאמינים בזה, אני מבין שאתה מתקשה לעכל את זה, אבל אנחנו מאמינים שאם חכמים אומרים משהו, זה כמו שאלוהים אומר אותו. עכשיו תגידי, אז מה ההבדל? תגידי רגע, מה ההבדל? עכשיו דיברת על ישו לפני רגע. לא, דיברת לפני שנייה על רשו. מה זאת אומרת אם החכמים אמרו? תגיד לסדר, אבל הזמן שלך... רגע, תן לי רק להשלים את המשפט, דיברנו על נר חנוכה, אז אם חכמים אומרים משהו, זה כמו שאלוהים אומר אותו. האם יש הבדל בין משהו שאלוהים אומר לחכמים? כן. אלוהים אמר להקשיב לחכמים. הקדוש ברוך הוא אמר להקשיב לחכמים. בסדר? ולכן, שאנחנו עושים את דבריהם, אנחנו בעצם עושים את דברו. לא את דברו שהוא אמר, אלא את דברו שהוא אמר לנו להקשיב לחכמים. פשוט מאוד. אוקיי. אני רוצה לעבור לנושא הבא, אבל אני רואה אני רק אשיב לו, כן. אבל זה יהיה 60 שניות. אוקיי. אפילו פחות.
60. אלוהים מעולם לא אמר להקשיב לדברי חכמים, אלא לאלו, כמו שופטים וכהנים, שהולכים על פי התורה. זה לא עכשיו הם ימציאו משהו ונלך אחריהם, כי מה יקרה לנו? כמו הברית החדשה, זה התורה שבעל פה, נצרות. תראה מה הרב אמר, מה שהחכמים אומרים, כמו שהאלוהים אומר. יש משהו שהוא יותר אלילי או עבודה זרה מכזו אמירה? יש אגב. אין משגיחים בבת קול, ישיבה של מטה קובעת ולא ישיבה של מעלה, תורה לא בשמיים, היא ברצף של דברים. רגע שנייה, אני אסיים את הדבר הזה בשביל שנעבור. הרב קודם לקח את ספר התנ"ך ונשק אותו. נכון. אני לא אעשה את זה, אתה יודע למה? מכיוון שהחלק הראשון בעיניי הוא מקודש, הוא התורה, ואני אנשק אותה יום ולילה. אבל אני לא אנשק את התנ"ך, מכיוון שהוא ספרו של העם היהודי, אבל לא ספרם של בני ישראל. בלי לעשות את ההפרדה שלהם, כולנו בני ישראל. אבל היהדות, למה? כי יש בפנים את מגילת רות, שהוכנסה בפנים רק על מנת להכשיר את השרת של מלוכת יהודה ודוד. ורות אסורה. כמובן שחז"ל הכשירו ונתנו לזה את הפרשנות הראויה שמואביה זה בסדר גמור וכן הלאה. ולכן כהן שבא מתקופת התורה, סליחה שאני אומר ככה, זה לא 3 שנים, זה פשוט להחזיר למסורת ישראל הקדומה ולתורת משה בישראל, לא ינשק את רות המואביה. אז זה ההבדל. עדיין כמובן שיש המון דברים מקודשים בפנים, אני לא פוסל את הכל, צריך לעשות לכאן ולכאן. כן. זהו, אז הנושא הבא, שהאמת הוא לא כתוב כאן, אבל אני מניח שתהיה הסכמה שכדאי לדבר עליו, זה בעצם עם ישראל. כן. מי הוא עם ישראל? מה ההבדל בין עם ישראל והאמונה שלו, לבין האמונה שלו נקרא לזה בפועל, החל מיהושע והתבוללות, כפי שקראת לזה. בעצם זה מאוד מתקשר לדברי הפתיחה שלך רונן. האחרון שפתח היה? לא משנה. נראה לי הנושא הזה כדאי שרונן נפתח, כי התזה פה, אני גם לא מכיר אותה. כן, קודם כל חשוב לי לומר באמת לפני הכל כולנו בני ישראל, ואין אף אחד בתוך בני ישראל שיכול לקבוע מי הוא כן בני ישראל ומי לא, למעט האלוהים בעצמו. אגב, זה מה שעושים לא מעט מאלו שהולכים אחרי חז"ל, לכן הם הוקיעו קראים או שומרונים או אחרים. הם החליטו שהם לא מתוך בני ישראל. אני מקבל את כולם, אני יכול להתווכח, אני יכול לומר את דבריי, כולנו בני ישראל. ושמעתם היטב מה אני אומר על הדת היהודית או על התורה שבעל פה, על חז"ל, אבל חלילה לא אף אחד, לא מי שיושב כאן ולא בכלל כל בני ישראל. כולנו בני ישראל. מה ההבדל? ההבדל הוא שממלכת ישראל והישראלים ברובם פשוט נעלמו לנו מהמסורת, בגלל מלכות יהודה וחז"ל. איך אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה כבר בספר יהושע. כאשר מתואר כיבוש החלק הדרומי, הרי עלו באמצע מיריחו למעלה לבית אל ההי, ובנו ישר שם את מזבח הקבע, ששם אכן מזבח הקבע ומשכן הקבע ליד בית אל, לא לחינם משה אמר מול הגלגל. הם פנו דרומה, והם הלכו ונלחמו את כל המלחמות של יהודה על גב ההר חברון, ירדו ללכיש וזה, ורק אחר כך חזרו, העבירו את המשכן לשילה ופנו צפונה. אם תשימו לב, את התיאור, את הפירוט, ואת הניסים שהיו בחלק הדרומי של ממלכת יהודה, זה פשוט לא יאומן. עברנו לממלכת ישראל, בפרק ורבע גמרנו את הכל, כאשר השטח שם הוא עצום. בוא נאמר, בלשון המעטה הוא לא פחות גדול מהשטח הדרומי, מקו בית אל דרומה. למה? כי העלימו את כל מסורת ישראל, לאחר מכן 10 השבטים, ועליהם דברים נוראים כמו רבי עקיבא, לא יחזרו, בעצם העסק הזה נמחק, מדור יהושע ואילך נשארה ממלכת יהודה, ממלכת ישראל רשעים, ירבעם, בית אל, העגל, עגל זהב, בדן. ממלכת יהודה לא, שם מתקיימת תורה, כאשר בפועל זה אותו דבר, אותה עבודת אלילים בכל אחד לאחד, אין הבדל בין המלכים, אבל זה מה שנשאר. דברי הימים הם לא היו ככה במקור, הם היו דברי הימים למלכי ישראל ודברי הימים למלכי יהודה. מה נשאר? דברי הימים א' וב'. ומה הם? מהזווית של יהודה. מחקו את מסורת ישראל. ומשם כבר בעצם הדרך קלה, כי גלות בבל זה כבר השורשים של יהודה, ומשם חז"ל שבעצם ממשיכים את ממלכת יהודה, ולכן דוד ושלמה ושמואל וכולם. אז
מחקו מסורת, לא את העם, העם נשאר אותו עם. אגב, 10 השבטים לא יחזרו, אם אתה מייחס לזה נבואה, יכול להיות שהרב לא מייחס לזה נבואה, חזרו גם חזרו, והנה חזרו יוצאי אתיופיה, בית ישראל, שלא מכירים את חז"ל. אז איפה המסורת? לא מכירים את חז"ל, לא מכירים תורה שבעל פה. אם עד עכשיו זה היה דברים שיכלת להתמודד איתם בעל פה, הנה בא בני אדם בשר ודם, ששמרו תורה לאורך שנים, שבת וטהרה וטומאה, ויצאו בתקופת הבית הראשון, כפי שדרך אגב גם מעיד הרב עובדיה בזמנו, ולא הכירו. למה לא הכירו? כי לא היה. פשוט לא היה תורה שבעל פה, לא היה חז"ל, זה התחיל בכת הפרושים בבבל, ולכן הם לא הכירו. אז הם גם בני ישראל, ואלה שעלו מהודו, ואלה שעלו מכל זה, הוא קיבץ אותנו מכל קצוות הארץ, והביא את 10 השבטים האבודים ואת כולם. היום כולם בני ישראל, אבל תקופה ארוכה, היינו מפוצלים בגלות. אז רגע שאלת הבהרה, זאת אומרת שהגישה שלך קרובה יחסית לאתיופים? או לאמונה של האתיופים עד לפני נגיד 100 שנה? לא, אני נתתי אותם כדוגמה לחלק מאותם 10 השבטים שחזרו, ומעידים על המסורת האמיתית של בני ישראל. אני רק רוצה לסיים במשפט אחד, כי הוא קשור גם למה שקרה עם ערוץ 14. יש דבר אחד בעיניי שהוא מעל הכל. כולנו בני ישראל, שותפות הגורל. אני יכול להתווכח עכשיו עם הרב ולדון איתו 50 שעות, אבל מבחינתי, אני והוא, הוא ואני, בשותפות גורל. אני מוכן, והייתי מוכן להקריב את חיי למענו, ועשיתי ככה 30 שנה, אף פעם לא חשבתי עבור מי אני מסכן את חיי בלבנון או במקום אחר, זו שותפות הגורל. האמונה תישאר אמונה, התורה תישאר אמונה, נמשיך להתווכח, אבל זאת שותפות הגורל בעיניי, כולנו בני ישראל, וכך אני רואה את זה. הרב גיא, כן. עם ישראל. אז אני מאוד שמח שחזרת להתבסס על מסורת חז"ל. זה מאוד משמח אותי, כי כולנו בני ישראל, המון במהלך הדורות התגיירו כמובן, הגיור על פי מסורת חז"ל. לא מהתורה כמובן. מה? לא מהתורה כמובן. אז בפיך אנחנו לא אמורים את כולנו עם ישראל, כי יכול להיות שסבא רבא שלי התגייר, היה איזה גוי בשיקור בהונגריה, זה לא המקרה אצלי, אבל יכול להיות שזה מה שהיה. והתגייר, ואז אני לא מבני ישראל, אז לא כל כך ברור לי איך אתה אומר שכולנו בני ישראל, לפי התורה שלך, אולי צריך לעשות איזה מעשה של ניקיון, והוציא את כל מי שהתגייר, אי אפשר. פעולה, לחשוב איך, אז אי אפשר, אז למה כולנו בני ישראל, אולי כולנו ספק, זאת אומרת שוב אתה מתבסס על אותו הדבר, על התורה שבעל פה. עכשיו, דבר שני, דבר מדהים שקורה פה, זה שאתה בעצם מתחיל בפרשנות, אתה עושה מין דקונסטרוקציה, בסגנון דרידה כזה לטקסט, אתה אומר בוא נסתכל, בוא נפרק, בוא נראה, זה כן אמת, זה לא אמת, אתה אומר דברים שהם אגב נגד המחקר, כל החוקרים מסכימים היום, שדברי הימים שיש בידינו זה לא דברי הימים ממלכי ישראל, ולא דברי הימים ממלכי יהודה, אני מזמין אותך לקרוא על זה, ולגבי הדברים שאתה טוען בתנ"ך, שיש איזושהי מחיקה של ממלכת ישראל, אני לא יודע באיזה תנ"ך קראת את זה, אבל בתנ"ך שלי, יש שאיפה מתמדת לחזרתם של ישראל, בספר יחזקאל, הנבואה שלו, על עץ יהודה שמתחבר לעץ אפרים, אפילו בסיפורים המתרימים בתורה של יוסף ויהודה, יש תמיד את השאיפה לחזור יחד להיות עם אחד, אנחנו רואים בתורה, בתנ"ך, בספר מלכים, ביקורתיות רבה על עשה המלך, שבחר להילחם בממלכת ישראל, על ידי שימוש במלך ארמי, כן, וזה דבר שנתפס כמשהו שמבקרים אותו, אנחנו מוצאים את הקשרים המתמידים בממלכת יהודה וממלכת ישראל, בתקופת יהושפט, המלכים משתפים פעולה ביחד, אם מישהו היה רוצה למחוק את כל הסיפור הזה, הוא עשה עבודה ממש גרועה, בסדר? אבל קורה פה משהו אחר, בעצם קורה פה משהו אחר, אתה בעצם לוקח את הספר הזה, ששוב, הסיבה היחידה שאתה מכיר אותו, ואני חוזר ועומד על זה, אתה לא היית יודע שיש ספר שנקרא לא תנ"ך, אלא תורה, בלי חז"ל, בלי המסורת, אתה נולדת יהודי, נולדת משפחה יהודית, קיבלת במסורת את הספר הזה, ואז אתה מתחיל לקרוא אותו עם מספריים, להגיד החלק הזה הוא מקודש, החלק הזה לא, בלי שום מסורת, שום כלום, זה לא דברי אלוהים חיים. זה לא חז"ל אסור רגע, תן לי לסיים, אני נתתי לך. זה לא דברי אלוהים חיים, זה דברי רונן כהן, שזה דבר יפה, דבר חשוב, אתה איש חכם ומשכיל וכיף לדבר איתך, אבל אתה סך הכל בן אדם, כמו כולנו, כמוני, כמו תמיר, אנחנו בני אדם, והפרשנות שלנו היא יכולה להיות מרתקת, יכולה להיות מעניינת, יש הרבה סיפורי, הרבה דרכים לעשות דקונסטרוקציה לטקסט, ולמצוא בו דברים
על פי ראות עינינו, זה כמובן לא מחייב אף אחד בשום דבר, ולכן הפרשנות שלך שבעצמה מסתמכת, עוד פעם, ואתה לא התייחסת לזה מקודם, בעצמה מסתמכת בדברי חז"ל, שבעצם הספר הזה הוא קדוש, הספר הזה התורה, כן? אתה לא היית יודע על קיומו בלי חז"ל, או לחלופין, אתה יכול להגיד, אני יודע על קיומו מהשומרונים, או מה נשאר עוד היום, קראים, בסדר, קראים יצאו גם הם מחז"ל, קראים זה תופעה חדשה, ענן זה הרבה אחרי חז"ל, השומרונים זה בכל הפחות נכון בספר מלכים כתוב, כלומר, לא יודע, אתה גם סקפטי על זה, אז לא יודע איך אתה מתייחס סיפור של השומרונים בספר מלכים, אבל ככל הנראה, גם השומרונים בעצמם, המסורת שלהם מכירה בזה שהם הגיעו לפה בתקופה מסוימת, ובעצם מדובר בספרים שהשתמרו אך ורק במסורת, לא בשום דבר אחר. אתה יוצר פה מסורת חדשה, קורע בין הספרים, זה כן מוצא חן בעיניך, זה לא מוצא חן בעיניך, דוד המלך בחוץ, שמואל בחוץ, כי הם בני יהודה, באיזשהו מובן. לא משנה, אבל כי אתה אומר שזה הכל דו-קונסטרוקציה, אגב קראתי זה אולי תתקן אותי אם אני טועה, שאתה גם אומר שבעצם האבות לא קבורים בחברון כמו שכתוב בתורה, שמישהו הכניס בתורה את הפסוקים האלה? לא, אתה לא אומר את זה? ראיתי וידאו שלך, אומר את זה, אז אולי לא הבנתי נכון? לא הבנת נכון, הם קבורים אבל לא חיו שם. הם לא חיו את חייהם. כן, אוקיי, אז הם לא חיו שם את חייהם, אז זאת אומרת שגם בתורה בעצם אתה אומר שחלו בידיים והוסיפו שקרים בתוך התורה עצמה, נכון? כי בתורה כתוב שהם כן חיו שם. אז במייל יוצא שאנחנו מתמודדים פה עם אדם יודע הכל, שיודע בטקסט לעשות את החלוקה, מה נמצא בתוכו, מה לא. אתה יכול להיות יודע הכל, אני לא יודע הכל. אני הרבה יותר תמים ממך, הרבה יותר פשוט, אני הרבה יותר קל לי להסתמך על מסורת אבותיי מדורי דורות, ולהאמין שהעם ישראל הוא שקובע את התורה, מאשר ליצור מסורת חדשה שקוראת את הטקסט מבפנים. אוקיי. 3 דקות, רונן, לגבי שאלת עם ישראל, מי הוא? כן, עניתי על השאלה, אני אגיב לגיור, אני חושב ראוי שתדבר על זה. עניתי קודם על תפיסתי את בני ישראל, אבל אני אשיב לרב. פשוט אם תחזור ותאמר שוב ושוב שאני נשען על מסורת חז"ל, זה לא יהפוך את זה לאמת. אני לא יכול להישען על מסורת חז"ל, כפי שאמרתי, אין להם מסורת, אין להם את הידע הנדרש מהבסיס. אז איך אני יכול לסמוך עליהם? מה גם שהם שינו את התורה מקצה לקצה ועשו תורה חדשה, אז אני בטח לא יכול להישען עליהם, כי התורה שבעל פה הפוכה ומנוגדת לתורה שבכתב בכל מצווה במצווה. אז זה לא מסורת חז"ל, זה שהם החזיקו עותקים של התורה, הם לא היו היחידים. עותקים של התורה, דרך אגב יש גם חלקים גדולים גם במגילות קומראן, וגם בית ישראל מאתיופיה הביאו איתם עותק, זה לא של חז"ל. אז זה בעניין הזה. עכשיו לגבי מספריים שגזרתי והוצאתי את מה שמתאים ולא, בדיוק אמרת את מה שעשו חז"ל. חז"ל ערכו את התורה, חז"ל החליטו איזה ספר יהיה חיצוני ולא, מי המציא את המילה חיצוני? לא אני, לא רונן כהן, חז"ל המציאו. אני יודע שאתה חושב שהם לא בני אדם, כי מה שהם אומרים זה שווה לאלוהים, אבל אני מצטער, הם כמוך וכמוני. למה שהם אומרים זה ממש לא מה שאלוהים אומר, והם רחוקים מאלוהים כרחוק השמיים מהארץ בעיניי. אז הם אלה שגזרו במספריים, אלה שערכו את התורה. זה לא עכשיו רונן כהן בא ומחליט בתוך התורה מה כן ולא, צריך לצלול לעומק, לראות דברים, להבין את הסתירות, לדבר עליהם. להפך, אני זה שמלמד את כולם אצלי, תמיד להיצמד למילה הכתובה. ואם יש איזו בעיה, בואו נתחיל לנסות ולחקור ולבדוק איפה הסתירה, כי יש סתירות גם בתוך התורה. בואי נצלול רגע לחברון נגיד, שנייה, סתם כדי לדבר קונקרטי. כן, שנייה, אז בעניין הזה מה עשו חז"ל? צנזורה, הם החליטו שספר מסוים בחוץ וספר מסוים בפנים, ולכן נוצר לנו התנ"ך, להבדיל מהתורה. אז בוא נדבר על הנביאים כתובים. אז זה קודם כל. ואיפה אתה יודע על התורה אבל? התורה, כמו שכן, הייתה קיימת במגילות ועברה מדור לדור, זה לא עכשיו חז"ל אמונים על התורה, אבל אני רוצה לסיים רגע את העניין הזה, ולדבר על שני עניינים. גיור, ביקשת גיור, גם גיור בניגוד לתורה. הרי מה זה גיור? זה התבוללות בהכשרת חז"ל. כמו שאומרים, בהכשרת הבד"ץ, יש לנו גיור. לא היה מעולם כזה דבר. הגר לעולם היה גר, ככה כתוב בתורה. אז אין ספק שיש ספק על כל אחד מאיתנו. הרי אם התבוללו כבר אחרי דור יהושע, זה כתוב. כתוב בספר שופטים. והיה מלאך אדוני מן הגלגל אל הבוכים, ואומר, מה זאת עשיתם?
וכל המצווה של האלוהים, שזה היה בכלל להכחיד את עמי כנען, לא רק שלא הכחדנו אותם ונשארו איים, מיד אחרי דור יהושע התחילו כבר ההתבוללות והניסויים. אז מאז עברנו גלויות ועבדות, ועשו איתנו מה שרצו הגויים. מי אנחנו שאנחנו נוכל לדעת באמת איזה דם זורם באופן נקי, ולכן אין ברירה. הרבה שואלים אותי דווקא מהתלמידים שלי, אני אומר להם, חבר'ה, אין ברירה. אין ברירה, חייבים להכיר בכולם כבני ישראל היום, כי אנחנו לא יכולים לדעת לפני 3,000 שנה מי אבא של מי הלך עם כנענית או... אתה קובע לאלוהים? אני לא קובע לאלוהים, אני טוען שאנחנו כולנו... מי אתה שתכיר? אולי אלוהים לא מכיר? אז אולי הוא לא מכיר, אני עוד לא דיברתי איתו, כן? עכשיו לגבי הנושא להתייחס לא, אני רוצה שתתייחס כאן לעניין... חברון? חברון, כן. אז חברון זה חלק מהדוגמה של להתייחס למילה הכתובה. ברגע שאתה קורא למשל על יעקב, אתה מגלה... או על אברהם אם נתחיל, אתה מגלה שחלק מאוד מאוד קטן מחייו וספק, הוא גר במה שנקרא אלוני ממרא. הוא רכש כמובן את שטח האדמה מעפרון החיתי, וזה היה מערת המכפלה, וקבורים שם האבות והאימהות. אבל חייו, מרבית חייו, היו באזור הדרומי, באזור באר שבע, זה כתוב בתורה. יצחק גם נולד שם. יעקב יצא משם ללבן וחזר אחר כך למגדל עדר, שם הוא גר, ויצחק כל חייו גר שם. כלומר, ליצחק יש פסוק אחד בסוף, רק בסוף, אחרי שכל חייו הוא גר, באר שבע, גרר, האזור הזה, בארות הפלישתים, בסוף כתוב שקוברים אותו איפה שהוא חי יחד עם זה. אז זה נכון בהרבה דברים, וזה כבר נושא עצום שצריך לפתוח אותו על שמואל ודוד ושלמה וירושלים בכלל. חברון גם היא, 7 שנים בחברון מלך דוד ו33 מלך בירושלים, אז גם לחברון רצו לתת את הכותרת שלה, אבל אני נשען על הכתוב, מרבית חייהם של האבות, אם הולכים לכתוב, מה שכתוב בבראשית, מרבית חייהם 99% לא היו בחברון, נקברו שם נכון. אני רק רוצה להתייחס, זהו, תקבל חצי דקה. אני להתייחס, אתה עוד פעם, אתה לא מצליח להתמודד עם הסתירות, הסתירה הראשונה, אתה אומר לנו עכשיו פה משהו מדהים, אתה אומר, הרי אם אתה מכיר קצת את התחום של הגנאולוגיה, ברור שאם התערבו בנו גויים, כי הגיור הוא לא אמיתי, אז כולנו בעצם גויים, כי ההתערבבות היא עוברת מהר מאוד, כן? ובעצם אתה אומר, אבל אני החלטתי שכולנו בני ישראל, מי החליט? הכהן הגדול, רונן כהן. כן? מייסד הכת החדשה, העדה החדשה, כי אלוהים לא אמר לך כלום. אתה כל הזמן חוזר לאותה נקודה שאתה אומר, התורה היא קדושה, יש לי תורה קדושה. התורה היא קדושה, כי חז"ל אמרו שהיא קדושה, לא קיבלת התורה מהאתיופים, האתיופים הביאו אותם תנ"ך, והביאו אותם את התנ"ך הנוצרי. בסדר, לצערנו הרב, הם איבדו את המסורת שם, של התנ"ך, לא היה להם מילה אחת בעברית, אתה מסכים שהתורה נכתבה בעברית? רק שאני אדע. רק כן או לא, בשפה העברית הקדומה כמובן. בשפה העברית הקדומה, אוקיי. לא בכתב האווירי האשורי המרובע. כן, אבל בעצם הם לא הביאו את התורה, הם הביאו את התנ"ך, שבו אתה כופר, צריך לומר את זה, לא את התורה. לא, הם הביאו גם את ספר היובלים, שהוא חלק מהספרים שלהם. אבל גם את הספרים שאתה כופר בהם הם הביאו. ואני לא חושב שזה נוצרי, זה אמנם הכנסייה לקחה להם את זה לאיזו תקופה, אבל זה לא נוצרי לחלוטין. הם הביאו גם את ספר מלכים, והביאו גם את ספר שמואל, והם הביאו את זה כקודקס אחד. כלומר, גם הם לא יכולים להיות הדרך האמיתית מבחינתך, כי הם כן האמינו בכל מה שאני מאמין בו. לא נכון מה שאתה אומר שזה קובץ אחד. מה זאת אומרת? אם תיקח את התורה שלהם. האם ספר שמואל קדוש לבית ישראל? אני חקרתי את בית ישראל מקרוב. בוודאי שכן. כן, להם זה קדוש. האם ספר מלכים קדוש להם? בוודאי שכן. האם דוד המלך מבחינתם היה דמות חיובית? כן, גם ירושלים. כן, מצוין. זאת אומרת, גם איתם אתה לא מסכים. זאת אומרת, אתה מתבסס על מלא מסורות שאתה חולק עליהם, אבל אתה גם רוכב עליהם. זה אולי הערה שלי, סליחה. טוב. נושא הבא שהאמת אתה העלית אותו הרבה בשיחה שלנו שעשינו בעל המשמעות פלוס, זה נושא הזה של יום ולילה, שהיום מתחיל בלילה לפי חז"ל וכו', אבל את הנושא הזה כמובן הרב גיא צריך לפתוח. אוקיי, אז אנחנו מכירים את זה שבאמת בפשטי המקראות אפשר להבין לכיוון הזה ואפשר להבין לכיוון ההפוך. בוא רגע תציג את התזה. התזה שאנחנו מכירים אותה היטב זה שכתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, נכון? ערב ואז בוקר, וביהדות היום הולך בעצם אחרי הלילה, שכמובן, שוב, זה דבר מסורתי, מי שמדמיין שפעם שמרו את החגים באופן X, זאת אומרת, ביום אחד שהיום והלילה הם יום, נכון? אז מה אתם חושבים? שפתאום הגיע מישהו אחד, אמר חברים, החלטתי, החל ממחר, אנחנו משנים, מעכשיו היום הולך אחרי הלילה, ולא הלילה הולך אחרי היום,
זה הזיה פרועה, כמובן, זה דבר תמוה, זה אף פעם לא מקבל את זה, כזה שינוי בסדר גודל שהוא בעצם משנה לא פרט או כזה או אחר ביהדות, משנה את היהדות כולה, לכן אנחנו נסמכים על המסורת שלנו, שהיום הולך אחר הלילה, יש חשיבות ביהדות גם ללילה שהולך אחרי היום, יש חלק מהדברים, למשל בדיני קורבנות, שהלילה הולך אחרי היום, כלומר אנחנו לא שוללים את האופציה הזאת, כאופציה הלכתית לדברים מסוימים, אבל המסורת שלנו אומרת שהיום הולך אחרי הלילה, בתוך היהדות שלנו כבר כתבו פירושים שזה לא הפשט, זה לא דבר שהוא, החז"ל והרבנים שרונן כל כך בז להם, בעצמם דיברו על זה, רשב"ם, מגדולי הפרשנים לתורה, נכדו של רש"י, רבי שמואל בן מאיר, שחי באירופה, בצפון אירופה, בימי הביניים, כתב שבעצם פשטי המקראות אומרים שבאמת היום קודם ללילה, וזה בסדר גמור, אין שום בעיה, כי אנחנו לא מפרשים שום דבר כמעט נטו על פי פשטי המקראות, זה נכון, פשטי המקראות הם לא הדרך שלנו ללמוד תורה. אני באמת פשוט לא מבין. כן. עכשיו אנחנו מתחילים את שבת ביום שישי בשקיעה. זה אתה מדבר בשפה של גויים, כלומר אתה אומר בעולם הנוצרי, הרי הוא הולך אחרי היום. שנייה רגע, היום אנחנו ביום, שנייה רגע, עכשיו אנחנו בשפה של בני אדם, אנחנו קוראים ליום הזה יום שלישי, אפילו שכבר על פי היהדות עכשיו יום רביעי, עכשיו התחיל יום רביעי. נכון, אמת ויציב היום מתחיל בשקיעה ביהדות. זאת אומרת עכשיו יום רביעי כאילו בכל זאת בבוקר. נכון, לכן שבת. כאילו ההתחלה של יום רביעי. לכן שבת נכנסת בעצם. נכון. בערב. רגע, לא הבנתי בכלל מה אמרת, בגלל זה קטעתי אותך. אוקיי. מה רשב"ם אומר? אז רשב"ם אומר שעכשיו לא יום רביעי? אפשר להבין מפשט המקראות, לא, מה פתאום, הוא לא חולק על ההלכה. רשב"ם שמר שבת כמוני וכמוך, כן? רק שהוא אמר שבפשט המקראות אפשר להבין ההפך, וזה בסדר גמור, שאפשר להבין הפוך. אז יש את אבן עזרא באיגרת השבת, הוא נורא התעצבן על הדברים האלה, הוא חלק עליו בחריפות, והוא אמר גם בפשטי המקראות מבינים ההפך, בסדר? הוא עשה קריאה גדולה והוא חיבר את חיבוריו, אבל עוד פעם אני אומר, זה ברור שהיסוד של היום שהולך אחרי הלילה, זה יסוד של מסורת, אף אחד לא יכול לשנות כזה דבר, מסורת לא משתנה בכאלה דברים ברגע אחד, ולכן כל הרעיון הזה שיש איזה שבר במסורת, הוא רעיון... כלומר, אתה שוב חוזר לרעיון של, זה לא איזשהו נושא אחד, יום ולילה, זה הכל חוזר, חזרה למסורת. בוודאי. הבנתי, אז... אני מוותר על הזמן שאין הרבה מה להגיד על זה, האמת זה נושא די... תפל, אבל זה בסדר, כי זה דברים די בסיסיים, כן, בשמחה רבה. כן, אז קודם כל זה בעיניי לא דבר תפל, אלא במהות של קיום המצוות של התורה. הדבר השני, הרב קודם צחק, גיחך על מישהו שבא ככה ביום בהיר, רונן כהן, לא, זה בדיוק מה שעשו חז"ל. ביום בהיר אחד, כמה כת הפרושים, בני ישראל היו מפוזרים בגלויות, גם ממלכת יהודה יצאה לגלות בבל, ואז בבית השני קמה להקת הפרושים, והחליטה לאמץ את הלוח הבבלי, החליטה לאמץ את החודשים הבבליים, והחליטה ללכת על פי הירח, והחליטה להחליף את היום בלילה. אם הולכים לתורה עצמה, ולומדים את התורה, אז ויהי ערב ויהי בוקר זה חצי פסוק, כי לפני זה בכל יום ויום יש את הבריאה. איך מתחיל היום? הוא מתחיל בבריאה, ביום האחד, מה עשה אלוהים? ביור. אז דרך אגב מתחיל הזמן, זה שהיה חושך על פי תהום, לא היה זמן. החושך על פי תהום לא נקרא לילה בתורה, מתי הוא נקרא לילה? רק אחרי שהאלוהים בורא את האור, ומתחיל עם האור שנקרא יום, אז היום קודם ללילה, ולאחר מכן, כל יום ויום מתחיל בסיפור הבריאה, ואז באופן טבעי מגיע ערב, ואז לא קורה כלום בלילה, ומגיע הבוקר, ואז יום אחד, הסתיים יום אחד, והסתיים יום שני, והסתיים יום שלישי. שימו לב מה נאמר ביום השישי. לא כמו שקצת תעשו לנו איזו עקיצה עם הקידוש. יום השישי ויחו לו שמיים. לא, זה שני דברים שונים. ביום השישי נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר. יום השישי, עצור, נקודה. איזה בוקר זה? איזה בוקר זה יכול להיות? הרי בבוקר של יום השישי נבראו החיות. חיות היבשה, ולאחר מכן אדם, וחווה, ובירך אותם, ופרו, ואז הוא רואה שהכל טוב מאוד. ואז מגיע הערב, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי. הבוקר הוא בוקר של שבת, ולכן, ויחולו לו השמיים בארץ. בבוקר של שבת נכנסה השבת. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה לא רק סיפור הבריאה?
לאורך כל התורה כולה, כשאתה לומד את המועדים ואתה לומד את הכתוב בתורה, אתה רואה שהיום מתחיל בבוקר. עזבו רגע שזה גם טבעי, האדם קם בבוקר, מתחיל את היום. זה לא אדם בערב הולך לישון ואז שלום מתחיל היום. איזה יום מתחיל כאשר האדם הולך לישון, שלא נדבר בתקופות הקדומות, כי חז"ל פשוט הפכו לנו את החיים ההגיוניים מקצה לקצה. יום הכיפורים, הרי מה כתוב? היום עצמו הוא עשור לחודש השביעי. למה תמיד הימים הם המועדים? מכיוון שעבודת המשכן בכהנים תמיד הייתה ביום. לא הייתה עבודה בלילה במועדים, מעולם. ולכן החגים נחגגו במהלך היום. אבל מה נאמר על יום הכיפורים, מעבר לזה שהוא בעשור? שמערב התשיעי עד ערב העשירי, אתם מענים את נפשותיכם, ואתם שופטים מכל מלאכה. אז מערב התשיעי עד ערב העשירי, הרי לך 48 שעות, אתה שומע את הפרשנות של חז"ל, שפעם היו צדיקים, שאולי יעשו יומיים, ולא, צריך עכשיו להבין שערב התשיעי זה לא, לא, כאשר אתה לומד תורה, ואתה רואה שהבוקר מתחיל ביום, הרי לך שהיום מתחלף בעשירי בבוקר, ולכן זה הגיוני ערב התשיעי, אותו דבר הפסח, זבח הפסח, אתה לומד מהר מאוד, שזה חייב להיות ביום. מה עשו חז"ל? היו חייבים להתאים את הרפורמה שלהם, את השינוי הקיצוני שהם עשו לפסוקי התורה, ולכן בין 40 הפך פתאום להיות מהצהריים. ואז מתחילים עם כל מיני משמרות כהונה, שהיו עושים את כל זה בפסח, והמצאות על גבי המצאות. שנייה, זה שיטתך פסח, מתי שוחטים את הקורבן? לפי הכתוב בערב, בין 40. מה שנקרא מי השקיעה, ולפני החושך שוחטים את קורבן הפסח, את זבח הפסח. אבל עבודת הקורבנות של הפסח של הראשון בפסח, התחילה כמובן בבוקר. טוב, זה כמו חז"ל. כי בשבת, אגב, לא דיברנו על זה, דיברנו ישר על היום והלילה, אבל אחד העקרונות של הלוח הקבוע, למה הוא ניתן לבני ישראל? כי אסור לעולם שמועדים וראשי חודשים יחולו בשבת. זה חילול שבת ברמה בין הקשות שיש. ולכן התורה מותאמת ברמה כזאת של המועדים, ויש לוח קבוע על מנת שלעולם ראש חודש ומועד לא יחול בשבת. פעם שאתה ממציא לוח חדש, הוא בבלי, אז הכל מסתדר, ואז אתה גם מסדר, ואתה אומר שיש ברכה כפולה כשמועד נופל על שבת. אבל בשתי מקומות בתורה, בספר ויקרא פרק כ"ג, ובספר במדבר, פרקים י"ח י"ט, יש לנו הסבר, כ"ח כ"ט, יש לנו הסבר מפורט למה אין מצב שיהיה מועד או ראש חודש על שבת, ולכן יש לנו את הלוח הקבוע. אז זה גם עוד חלק שלא דיברנו עליו בכלל, אבל היום והלילה פשוט כתוב בתורה בכל מקום ומקום. אגב, תשימו לב עוד דבר אחד, שני דברים אני מסיים, סליחה. מחר בתורה, לעולם המחר בתורה זה השכם בבוקר. לא תמצא לעולם שמחר בתורה מתחיל בערב, לא, אין כזה דבר. דבר שני, כשאתה לומד על מצוות השבת, אתה לומד את זה בפרשה הזאת של פרשת המן והסלב שבני ישראל ביקשו במעבר הזה ממרתה, כשחצו את ים סוף בדרך למדבר סין. אז עצרו שם במקום, ומשה מסביר להם את מצוות השבת. הוא אומר להם פעם אחר פעם, מחר שבת, מחר שבת, לא ביום שישי. וביום שישי הוא אומר להם, אחרי שהם לקחו את הפעמיים, מה הוא אומר להם? את אשר אפרו תופו, ואת אשר בשלו, ואת היתרה תשאירו עד הבוקר. למה לא עד הערב? יום שישי נכנס לכאורה שבת ביהדות. לא, כי השבת מתחילה בבוקר. ולכן אל יצא איש ממקומו ביום השבת. בבוקר, כי בבוקר עם שחר היו יוצאים ללקוט את המן. כל מקום שתניח את האצבע שלך בתורה, תגלה שהיום מתחיל בבוקר. אבל מכיוון שלתורה הכתובה אין משמעות, אלא לפרשנות, ולא רונן כהן אומר, כמו שאומר הרב, אלא האלוהים של הרב, שזה חז"ל, שהם בני אדם בגדר האלוהים, אז הכל מותר והכל פרוץ. אז אנחנו ככה לקראת סיום. כן, אני רוצה להגיד בזה. אתה תקבל גם דברי סיום, וגם דברי תגובה לזה. לא, אני אגיד סיום, ככה נעשה, לא ביחד. לא, אני רוצה אחרי זה דברי סיום להפריד שנייה אחת. הבנתי. אני רק רוצה להגיד בקצרה, כי זו תגובה מאוד קצרה. קודם כל זה מדהים, כי זה בדיוק, חז"ל כמובן צריך לומר, עם כל הגידופים, חז"ל הם לא האלוהים שלי, הפוך, הם בני אדם, אני מאמין שהתורה ניתנה לפרשנות של בני אדם, והם בני אדם לכל דבר בעניין, יכול להיות שהם טעו בדברים מסוימים, זה לא מעניין אותי, הם בני אדם שניתנה להם פרשנות התורה, רחוק מאוד מלהיות אלוהים,
יש פה דוגמה מצוינת, כלומר, רונן מפרש ביום השבת, הוא אומר, כתוב שביום השבת, שזה יום, הוא אומר, המילה יום אומרת יום, זה ברור. מאיפה זה ברור לך? מאיפה אתה יודע את זה? מאיפה אתה יודע מה התורה אומרת? תקרא, התורה כתוב. קראתי עוד פעם, ומאיפה אני יכול להבין משמעות של מילים, אם לא מישהו הסביר לי מה אומרת המילה. האלוהים אמר, ויקרא לאור יום ולחושך קרא לילה. כן, בסדר. אבל האלוהים זה לא חז"ל. אבל עוד פעם, יש בעצם, הפרשנות של המילים מגיעה ממך ולא משום מקום אחר. אותו אלוהים אמר גם, התורה לא ממני. רגע, כתוב רק גם ויער ויהי בוקר יום אחד, בסדר? רואים שיש ערב בוקר, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, צריך לומר, מה שעושים בקידוש, יום השישי ויחול השמיים והארץ, זה מסיבות קבליות, זה לא מסיבות תיאולוגיות כאלה עמוקות, בשביל לעשות י' וה' וו' וה', יום השישי ויחולו השמיים, זה הסיבה, לא ממציאים פה שום דבר, אבל באמת כאילו כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד בזמן הבריאה, איפה שכתוב שבראו את הימים, פה אפילו לא צריך את חז"ל לדעתי, זה כמו שאבן עזרא אמר, אבל שוב, אני דבק בזה שלא בגלל שאני חושב שאתה טועה, ואני חושב שאתה טועה, בפרשנות המקראות זאת הבעיה, אני חושב שהבעיה היא הרבה יותר משמעותית, מתוך המחשבה שאתה יכול לפרש את התורה בעצמך, ויוצאים ממנה איזושהי משמעות קוהרנטית, שוטפת שאפשר לחיות ממנה, למשל, פה יצאת הפרשנות שההקרבה של קורבן הפסח זה בין הארבעים, בין הארבעים זה ביטוי מוזר מאוד, נכון, לא, זה שכתוב בין הארבעים, ואתה אומר שזה בין השקיעה ללילה, זה מושגים חז"ליים, מי אמר שיש דבר כזה בין שקיעה ללילה, שזה בין הארבעים? זה כתוב בתורה, בוא השמש, בכל מצוות הטהרה באדומה, בוא השמש, לא חז"ל, לא, כתוב בתורה, לא חז"ל. אני שמח שבזה אתה מסכים איתם, אני אומר. לא מסכים איתם. כי ככה הם אומרים, שבוא השמש זה בין השמשות, אבל אני רק רוצה לומר, שבאמת זה עוד פעם חוזר לשאלה, מי מפרש יותר נכון, חז"ל או רונן כהן? התשובה שלי, וזה לא חז"ל, אני חוזר ואומר, זה עם ישראל או רונן כהן, התשובה שלי היא, זה שאלה לא טובה. יכול להיות שאתה מפרש יותר נכון, באיזשהו מובן, אין דבר כזה לפרש יותר נכון, יש למי ניתנה הסמכות, והסמכות ניתנה לחכמי ישראל לדורותיהם. אז זהו, דברי סיכום, רונן. כן. אמרתי רונן התחיל, אז אני אסיים. לפני דברי סיום, זה לא רונן כהן וחז"ל, הפרשנות שלי יש לה כלל, אם אני חרקתי מהכתוב, אל תקשיב לי יותר. זה הכלל שלי, אני אומר את זה לכל התלמידים, ולכן הפרשנות שלי, כי בסוף הכל זה פרשנות, היא צמודה לכתוב. אם אני חורג מהכתוב, הרי שאני בעצם חרקתי מדברי אלוהים חיים, ואילו הפרשנות של חז"ל הפוכה ומנוגדת לכתוב, אבל מכיוון ששמו אותם במעמד של אלוהים, מה לעשות, הם שמו את עצמם, אז זה כבר אחרת, ולכן כל שיח ביני לבין הרב, לעולם מסתיים בדבר הזה, שים לב איך הסתיימו כל הדיונים על כל הנושאים, כאילו אתה מפרש זה, והסמכות ניתנה להם, הסמכות לא ניתנה להם אגב, הם נתנו לעצמם את הסמכות. דברי סיום, משי, תודה רבה. אני מאוד מעריך את ההגעה שלך לכאן, מהסיבה הפשוטה שאתה הראשון. אני הצעתי להמון רבנים, דיבייט המון, ושמעתי את כל שלל התירוצים, והשורה התחתונה הייתה לא. ואתה הראשון, אז כל הכבוד, אני מעריך, מודה, ואני גם, היה כיף, נהניתי, אתה אדם ראוי ונחמד וישר ומלומד, אז נהניתי מכל דקה. אני אשמח גם להמשיך ולקחת נגיד רק נושא אחד ולצלול אליו לעומק, ואז יהיה יותר פשוט, למרות שבסוף הסעיף היא ככה רצה תמיד בפרשנות החז"לית למול התורה הכתובה. ואני חושב שמה שעשינו כאן היום לא קרה מעולם. הרב קודם דיבר על ימי הביניים, אז זה היה יותר הנצרות או גורמי כנסייה מול כל מיני רבנים. בתקופה של ימי הביניים זה היו הצדוקים נגד הפושים או הבייתוסים, ואני רחוק מלהיות צדוקי בגלל שהם הלכו אחרי בית דוד. אז מתי זה קרה? מעולם זה לא קרה. אני לפחות מייצג את עצמי כתורת משה עד דור יהושע. אז זה לא קרה אף פעם, אז בעיניי זה מרגש, בין אם אנשים יסכימו או לא יסכימו. והדבר האחרון, אני אחזור על מה שכבר אמרתי, כולנו בני ישראל, לא בגלל שרונן קבע,
גם חז"ל לא קובעים מי זה בני ישראל, רק האלוהים. פשוט אנחנו כעם נמצאים היום, צריך כנראה אחרי כל ההתבללויות 3,000 שנה לקבוע איזה קביעה, והיום אנשים בתוך בני ישראל יודעים מה הם. האם צריך לעצור את זה? בעיניי כן, צריך לעצור את הגיור ולשמור עלינו כעם ולחזור לבית אב ככתוב בתורה ולא לפי האם. האם זה יקרה? כמובן שלא. אז אנחנו נשאר ככה, כי לאורך הדורות, החל מיציאת מצרים ועד עצם היום הזה, הרוב המכריע של בני ישראל לא שמר תורה. אז אני מסיים עם האמירה הזאת של שותפות הגורל, של כולנו. אנחנו יכולים להתווכח, ושותפות הגורל אומרת באמונה שלי, שמכיוון שביטלנו את מצוות היובל ואנחנו איננו מקיימים את שמיטה כהלכתה, אז ככתוב בתורה זמננו קצוב כאן בדרך לגלות נוספת לא עלינו, ואני מקווה שזה ישתנה. ושותפות הגורל היא שלנו, אם נאלץ ללכת לגלות אנחנו נלך כנראה ביחד כתף לכתף. טוב, קודם כל תודה רבה לך על הדברים. זה לא, אז עוד פעם, אני בניגוד אליך חושב שזה לא פעם ראשונה שזה קורה, גם לא פעם שנייה ולא פעם שלישית, תמיד היו דמויות כריזמטיות, מרתקות שכמותך, שבאו וערערו על היהדות הנאמנה לאורך הדורות. זה היה בהתחלה צדוקים כמו שאמרת, ואחרי זה היה קראים, היה גם שבתאים בדרך, שזה משהו קצת אחר, אבל דומה. בערעור, אתה כמובן, אתה אדם ראוי ואדם טוב, ואני לא מייחס אותך לשום דבר שלילי, אבל אני חושב שכן, בהחלט, זה סך הכל עוד קאט שקמה ותיעלם כפי שהיא הייתה. אני כן חושב שאתה מהווה בשבילנו. אני שואל את עצמי כל הדיון הזה, למה הקדוש ברוך הוא הביא אותך למקום שאתה נמצא בו? יש בחירה חופשית, אבל בכל זאת אני אומר, כן, זה נורא מעניין ומאתגר, גם היום בשנת תשפ"ה, לדון על המשמעות והחשיבות של התורה שבעל פה. אצלי זה נורא ברור שהתורה שבעל פה העיקר זה לא בגלל שאתה פה. זאת אומרת, אם היינו פה רק תמיר ואני, שאנחנו אוחזים פחות או יותר באותם אמונות, הייתי מדבר את אותם הדברים בדיוק, ולכן אני מאוד עומד מאחורי הדברים שאמרתי. אני חושב, עוד פעם, אני חושב שצריך לתת את הדעת על יש בדברים שלך מעבר לתחכום גדול, גם תמימות מאוד מאוד גדולה, וצריך לתת את הדעת עליה, שפרשנות, אני מציע לכל הצופים, בסדר? אני אעשה איזה המלצת קריאה, לא יהודית ולא כהנית של רונן, אלא לקרוא על המעגל הפרשני, לקרוא על הבעיות בפרשנות, כמה פרשנות זה עסק מסובך, וכמה להיצמד לפשט הכתוב זה במידה רבה אשליה, במידה רבה אשליה, כי אנחנו בבואנו לראות טקסט, כל טקסט בעולם אנחנו באים עם כל המטען שלנו, של מי שאנחנו ומה שאנחנו, והזהות שלנו, והיכולת שלנו, ואין לנו באמת אפשרות להיצמד לפשט הכתוב, יש לנו את האפשרות רק לעשות את המקסימום שאנחנו יכולים, כדי להביא את עצמנו לאיזושהי קרבה עם הכתוב מסוימת, ברוח מסוימת, ואנחנו רואים את זה בכל פרשנות שלא תהיה, ואני באמת, אני רוצה להגיד לך דבר מהלב, כלומר, אני מאוד מצטער על הדרך שבחרת ברמה האישית, כי חבל לי, אתה יהודי טוב, והתקרבת כבר לתורה ומצוות, ואחר כך בחרת לעצמך את המסלול הזה שלך, וזה דבר שהוא מעציב ומצער אותי ברמה האישית, כן? אבל אני כן חושב שאם אתה מוכן לכפור בכל דבר, כמו שכפרת באמונה הקודמת שלך, נכון? אתה ככה סיפרת בהתחלה, אני לא מכיר אותך, אבל סיפרת שהתקרבת ואחרי זה בחרת לצאת בדרך משלך, תשאל את עצמך כל פעם, האם לא התקבעת מהר מדי בדרך הזאת, והאם יש גם שאלות לשאול עליה. אני משאיר את זה כשאלה, בטח לא כדרישה, אתה אדם גדול, אלוף משנה מילואים, כמו שאמרת לנו ברית גורל, עשית הרבה למען עם ישראל, וכמו שאמרתי בהתחלה, אני מאוד מצר על זה שיש אנשים שפוגעים בך בגלל האמונה שלך, אפשר לא להסכים, אני חושב שהאמונה שלך היא כפירה, אבל אני עדיין חושב שצריך לכבד אותך, וכמו שאמרת, יש לנו ברית גורל שהיא גדולה מזאת, אגב, הברית גורל הזאת היא לא רק עם בני ישראל, כמו שאתה קורא להם, היא גם עם גויים שעושים למען עם ישראל. אבל להבדיל, אבל זה עדיין יש להם בחירה. אבל להבדיל, אני מזכיר. הם לא נולדו לברית הזאת. יש להבדיל, אבל דוגמה יותר טובה, אתה יודע, כלומר גם אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, וזה מאוד מצער אותי, לא שומרים כמוני, לא שומרים כמוך, לא שומרים כמו אף אחד, יש לי איתם ברית גורל, אחינו בית ישראל, כן, זה האמונה שלי, כמו שאתה אמרת כל הזמן, שאני עשיתי את חז"ל אלוהים, לא חז"ל ומה אלוהים שלי, עם ישראל הוא האלוהים שלי, זה נכון. כן, ישראל וקודשא בריך הוא כול אחד, אני מאמין בדבר הזה בכל נפשי ובכל מאודי, ולכן אני אומר, יש לנו תקווה לאן להמשיך ולהתקדם בדרך שלנו. אמן. תודה רבה על באמת דיון תרבותי מרתק, ענייני, ואני מזמין כמובן
גם אתכם להיפגש שוב פה באכסניה הזו, וגם כל זוג של ברי פלוגתא שרוצים. תודה רבה הרב גיא. תודה תמיר. אלוף, תודה רבה רונן כהן. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.